אוקיי, אוקיי, זה היה יום של תבלה. מה זה תבלה? מהבוקר, יואו, כמה חפירות, קומפרסור, הפסקת אש ולא הפסקת אש, וכן, וביבי במטוס, והוא ישן בכנף ציון, והולכים, והאמריקאים אמרו, ומקרון רוצה, וכל מיני כאלה, וחפירות, וכן, אל תשאלו מה היה היום. אל תשאלו, זה התחיל מידיעה שתוך שעות הפסקת אש, שעות, שעות. עכשיו הבית הלבן הוציא לפני כמה דקות הודעה שהיוזמה הייתה מתואמת עם נתניהו. פתאום זו יוזמה, עכשיו, לא משנה. חבר'ה, טוב, נעשה סדר בכל הדברים האלה. אני רוצה להציג בפניכם את הפאנל. הפאנל שבכל זאת התקבץ ובא מארבע כנפות הארץ לכאן. ויש לנו היום גם פאנליסט חדש. באולפן הקאט שלנו במודיעין, מכבים רעות. קבלו בבקשה קודם כל את הבחור שגדל בבירת העמק. יותם זמרי! קודם כל, דווקא היום, בגלל הפאנליסט החדש, חשוב לי שתשיג אותי בתואר המקצועי שלי. פרופסור למשפטים. רבה. משפט חוקתי. משפט חוקתי, כמובן. אני רציתי לדבר על איזה משהו אישי שקרה לי פה, אבל פתאום החלטתי שיש איזה משהו יותר דחוף, שהוא משהו ממש חשוב למלחמה, והוא משהו ממש חשוב לרוח העם וחשוב לכולנו. אני רוצה לדעת מה קורה עם החקירה של הסרטון של החיילים משדה תימן. אני רוצה לדעת מה קורה עם זה. זה הודלף לפני... מה קורה עם זה? היועמ"שית אמרה שמצ"ח החשודים בהדלפה יחקרו. אתה יודע, אני כועס על עצמי, להמשיך להזכיר את זה. מישהו, כנראה מתוך הפרקליטות הצבאית, הדליף סרטון שהכפיש את החיילים שלנו, הפך אותם לאנסים, לקחו את זה בערוץ 12, רפו את זה לסרטון מרשיע, הוסיפו לזה תמלול. כן. גלנט אמר לארצי לפני איזה חודש, זה פגע בשמה של ישראל, זה עשה נזק גדול בעולם, אף אחד לא חוקר את זה. אני רק אומר לך, אנחנו לא נשכח את זה. אנחנו נמשיך לשבת... פויר גדול לאותם זמרי. אוקיי, זה היה אנט, עכשיו קבלו את גנץ, האחד והיחיד, פליישמן איתמר. ככה, כטיזר לתבלה, אני מבחינתי זה גם היה יממה קצת משעשעת, כי אם רק היינו יודעים שכל מה שצריך כדי שכולם יהיו עם סכין בין השיניים, מיאיר גולן בואכה ירון אברהם, זה שנתניהו יגיד שהוא רוצה הפסקת אש. אז אני מפציר בנתניהו להצהיר השכם והערב. חייבים לנצור את האש, חייבים לצאת מעזה, ויבוא שלום על ישראל. אנחנו חיים בקומדיה. מיד נטפל בעניינים האלה. תודה לפליישמן. ועכשיו אני רוצה להציג בפניכם את הפאנליסט החדש, שהוא רק עד לא מכבר היה האורח שלנו, כן? היה האורח שלנו כאן בפטריוטים, והוא יושב ממש על אותו כיסא. קבלו בבקשה את הדוקטור יעקב בן שמש. ערב טוב. תודה, ערב טוב. מה נשמע? אני בסדר גמור, תודה רבה. תשמע, מי שבא פעם ראשונה להיות פאנליסט בפטריוטים, יש לו 40 שניות להציג את עצמו מרגע לידתו ועד שהוא יושב פה על הכיסא. מי אתה, דוקטור בן שמש? אז גם אני, כמו יותם, גם אני מומחה למשפט חוקתי. כמו יותם, פרופסור, דוקטור. בסדר. בסדר, אבל אנחנו קולגות. ובכלל, אנחנו, התחום שלנו, לא פלא שיש ככה במומחים, כבר שנתיים. אנחנו בכל ה... ספר על עצמך. אני מלמד משפטים. אני הייתי עוזר משפטי של מי שהיה נשיא בית המשפט העליון, אהרן ברק, עד פרישתו בסוף 2006. ומאז אני מלמד בקריה האקדמית אונו. בשנתיים האחרונות, עם קבוצה די מצומצמת, אני מוכרח להגיד, של משפטנים, אנחנו מהווים איזה סוג של אופוזיציה למיינסטרים של האקדמיה. איפה גדלת? מאיפה באת? מה זה מעניין אותנו? כן, מה? עזוב אותנו עכשיו, זה משפטים. נולדתי באיזה כפר קטן בגרוזיה, שזה עוד לפני שזה נהיה גיאורגיה, זה גרוזיה. ואני, כשהייתי ילד, הייתי גרוזיני, בכלל לא חשבו על המיתוג החדש של העסק הזה. אבל יכולת להיות גיאורגי. אני פספסתי את זה, הייתי בשנים הרעות, שזה לא היה כדאי. כן. ועלינו לארץ בשנת 78, הייתי ילד קטן, גרנו בירושלים, בדיוק סיפרתי לידידיה שאני ירושלמי במקור. והיום? והיום אני תל אביבי. אוקיי. כבר 20 שנה תל אביבי, וזה... תודה. שכוייך. תודה שבאת לפטריוטים. רבותיי ורבותיי, עכשיו קבלו בבקשה את הרב האשכנזי הראשי של הפטריוטים, הבעל שאל טוב, ידידיה מאיר. אין לי קול. אני לא נולדתי בכפר קטן בגרוזיה, כפי שאפשר לראות. ותשמע, אנחנו ערב השבת האחרונה של השנה. אני בכלל, הנפש שלי התבלבלה, כי פליישמן הגיש אתמול, אז זה בשבילי יום חמישי. זה ממש עשה לי בלגן, אבל בסדר. אנחנו עדיין ביום חמישי. והשבת האחרונה של השנה, בכלל אומרים שכל יום
הוא תיקון ליום, לכל, אתה יודע, יום ראשון, לכל הימי ראשון של השנה וכן הלאה, והשבת האחרונה של השנה היא חתיכת תיקון, וזו הזדמנות. אתמול קצת התחלתי לדבר על זה, אבל לא, לא, הרגשתי שלא מספיק הדתתי. אז בואו נעשה את זה מסודר. אבל קצר, כן. תשמרו שבת. כמה סאבטקסט. מעולה. הוא רצה את זה קצר. תודה, ידידיה. גבירותיי ורבותיי, קבלו בבקשה את אשת ערוץ 14, ליטל שמש. מה נשמע, ינון? תשמע, היה שבוע שאני חושבת שכולנו רבינו בו קצת נחת רוח מהפעילות של צה"ל, של חיל האוויר, של המודיעין, חיסולים, התקפות, חיסול מצבורי נשק של חיזבאללה, שרק ימשיך, ואני אומרת שיעלו הילוך כמה שאפשר, שבעזרת השם לא נקרא לזה מלחמת לבנון השלישית, אלא מלחמת לבנון האחרונה. בעזרת השם. תודה, ליטל. ועכשיו קבלו בבקשה את השמאלני שלנו, שהיה מזכ"ל מפלגת העבודה, אך כבר לא, ערן חרמוני. אהלן, ערב טוב. תשמע, אני איתך משהו, כל מה אתה מדבר על המלחמה ולבנון, ובאמת, כמו שכולנו עם המון המון גאווה בחיילים, בתושבי הצפון. אני רוצה לנצל את הדקה או את החצי דקה שיש לי לדבר על נושא אחר, כי העניינים החברתיים גם ככה הרבה פעמים קשה לשים אותם בחדשות. ואני ראיתי שיש בימים האחרונים מאבק מאוד חשוב של עובדי ועובדות הניקיון בסורוקה, להיות מועסקים בעסקה ישירה, אנשים, חלקם עובדות 15-20 שנה, מגיעות לאותו מקום. אז א', אני רוצה פה לנצל את זה כדי להעלות את זה, ב', לחזק אותם, לתמוך בהם, וג', לבקש מהנהלת מרכז רפואי סורוקה לתקן את העוול הזה, עובדי עובדות ניקיון שעובדים הרבה זמן, בטח מי שעובד הרבה שנים, לקלוט בעסקה ישירה. זה איש כוח, תודה. תודה, חרמוני. גבירותיי ורבותיי, איך אומרים? בואו נתחיל בבקשה, תודה. אוקיי, אז אנחנו במלחמה. קודם כל, מהבוקר דיברו על הפסקת אש, ואז בום, פיצוץ בדחיה. איזה קטע, מי היה מאמין? פשוט המודיעין שם הוא דבר מדהים. החשיפה שלהם, איך אנחנו רואים? אנחנו, כן, אני, כאילו, אני רואה. תראה לי בבקשה את הכותרת, דביר, תודה רבה. תודה, כן, שנראה מה קורה. צה"ל מאשר, מפקד היחידה האווירית של חיזבאללה חוסל בבהירות. זה דבר מדהים, פשוט פגעו שם בבניין. תראה לי איך זה נראה בדחיה, בבקשה תסתכלו פיצוץ בדחיה, הנה. טוב, זה מדהים, פשוט מחסלים אותם אחד-אחד. מורידים שם את כל ראשי חיזבאללה. אתם קולטים את האירוע הזה? הם מסתובבים שם בדירות, ואנחנו, יש לנו מודיעין וחיל אוויר וכל מה שצריך, ופשוט מורידים אותם. אני, אם היו מציעים לי היום להיות בכיר בחיזבאללה, הייתי שוקל פעמיים. שוקל פעמיים. זה מינוי מיידי וחיסול מיידי, זה דבר די מפחיד. אגב, הייתה החלטה, קיבל ראש הממשלה במטוס, החיסול הראשון מכנף ציון, כן? תראה לי בבקשה את התמונה הזאת, תראה לי את התמונה של ראש הממשלה בכנף ציון, כן? מאשר את החיסול. הקטע הוא גם גלנט הוציא תמונה שגם הוא מאשר את החיסול, כן? בבקשה, הנה, פה מסתכלים, כולם אישרו, אני גם רוצה להעלות תמונה שלי, איך אני גם מאשר את החיסול הזה. נתניהו בסוף ירד הגיע לניו יורק, כן? היה שם מזג אוויר חורפי, מזג אוויר חורפי בניו יורק, הוא ירד. תמונה לא קשה לקפלניסטים, אני מניח. לא קלה, לא קלה. לא קלה. לא קלה, לא קלה, כן, לא קלה לקפלניסטים. אני חושב שזה באמת צריך להיות סובלני ומכיל, מכיל. אנשים לא רגילים. כן, יותם זיברי, מה אתה אומר על ההתפתחויות האלה? על התבלה או על החיסול? על החיסול, חיסול, תשמע. בוא נתחיל בפרגונים, לא? חיסול, חיסול מדהים. ככה נראה מודיעין של מדינה שמפחדת מאויב ולא מזלזלת בו. אני אחזור על זה כל הזמן. מה שאנחנו רואים בלבנון זה הכנה לאויב שאתה מעריך את הכוח שלו. וככה זה צריך להיראות, והלקח שלנו הוא תמיד להעריך את האויבים שלנו, לא משנה כמה אנחנו חושבים שהם קטנים או שהם גדולים. אני רק חייב להגיד לך שכאילו אני קצת מפחד, כי מתחילים להיגמר התארים שאני אתרגש מהם, אתה מבין? זאת אומרת, כי
הם הורידו על ההתחלה את כל הגדולים. טוב, יש את חסן נסראללה, שזה ג'וקר, זה אני אשמח, אבל כאילו זה עוד מעט יגיע לראש מערך הסייבר וכאלה, חבר'ה. לא, לא, יש שם עוד בכירים. יש עוד? יש עוד בכירים. יאללה, בסדר, לא עכשיו לרדת לי ל... אני חשבתי שהיה... אתה יודע, אני זוכר שזה התחיל בראש מערך הנונטט איזה 100 פעם בהתחלה. כן, אני חשבתי שזה היה יכול להיות צדק פואטי, האחראי על הכתבאמים שלהם היו מורידים בכתבאם. אבל אני לא שאלה, לא אחראי על הכל. צד שלישי, הנה ביקורת, עם צד שני, הנה ביקורת שאני מעביר על נתניהו. אומרים שאני לא מעביר ביקורת על נתניהו. למה לא עם כתבאם? תראה לי בבקשה עוד כותרת, בבקשה, לפני שאנחנו מתחילים פה בכלל את האירוע הזה, שתקפנו תשתיות להעברת אמל"ח בגבול סוריה לבנון. חבר'ה, תקשיבו, זה אירוע. זה כאילו נראה עוד איזה חיסולים שם על גבול סוריה לבנון, אבל לא. זה בעצם הציר פילדלפי שלהם, שהם, אחרי שאנחנו תוקעים אותם ומשמידים להם את כל היכולות שלהם, יש רכבת מאיראן שמביאה להם תחמושת ותספוקת וכל האירוע הזה. תקשיבו מה אומר מפקד חיל האוויר על העניין הזה. בבקשה. אנחנו עכשיו בלבנון הולכים למנוע כל אפשרות של העברות אמל"ח מאיראן אל מול מה שגרענו עכשיו לחיזבאללה. זאת משימה שהופכת להיות הראשונה בסדרי עדיפות. רק יריים, אני יכול להמשיך רק שנייה? בבקשה. לא, זה לא יכול להיות אותו צבא שאומר את זה, ואומר אפשר לצאת מפילדלפי. זה לא יכול להיות אותו צבא, או שמישהו מחרטט על פילדלפי, שאומר אפשר לצאת משם, לא חייבים לשלוט, או שפה מחרטטים, תחליטו ביניכם. אני אוסיף אגב למה שיותם אומר, יש ציר הברחות מירדן, לתוך שטח ישראל, הרשות הפלסטינית, נשק בלתי חוקי שמגיע לכפרים ערבים בכל הארץ, את הניקוי הזה צריך לעשות גם כאן, ממש בתוכנו. צריך להמשיך, להגביר את הקצב. תראה, אני גם שמעתי שהרמטכ"ל היום אמר את זה, ואני חושב שאנחנו נתנו מכות מאוד מאוד משמעותיות. עוד יכולים להיות גם אירועים קשים עבורנו. זה לא פיקניק מלחמה. אבל אני כן חושב שאחרי שנה שלמה שחיזבאללה מתעלל בנו ומתעלל בצפון ויורה בלי הרף, עכשיו שאנחנו עושים את זה, לא לעשות לא רבע עבודה, לא חצי עבודה, לא שלושת רבע עבודה, לעשות מלחמה כמו שעושים מלחמה, ולהגביר את הקצב, אוקיי, ולקטוש אותם. אתה לוקח אותי לנושא הבא. אין בעיה. אתה לוקח אותי לנושא הבא. בעצם מה שהיה עכשיו זה היה מתאבן, להראות שאנחנו נוגעים בענייני היום, חיסולים, התקפות, פקד חיל אוויר וכל מיני כאלה, אבל עכשיו ניגע במנה העיקרית, והמנה העיקרית היא תבלת היום. תבלת היום, תראה לי בבקשה את תבלת היום, זה התחיל בבוקר. ביידן ומקרון בהצהרה משותפת קוראים להפסקת אש מיידית, מיידית בלבנון. נשיא ארצות הברית ונשיא צרפת קראו בהצהרה משותפת לצד מדינות נוספות להפסקת אש מיידית של 21 ימים בלבנון. המצב מהווה סיכון בלתי מקובל להסלמה אזורית. הלאה. מה זה פה? בכירים בממשל ביידן, הפסקת... זה אחרי זה כותר... אחרי זה לא מספיק. כותרת, תקשיבו, הפסקת אש עם חיזבאללה בשעות הקרובות. וואו, זה מה שנקרא אצל הערבים, כמו שאומרים, נפתחו שערי הגיהנום. נפתחו שערי הגיהנום. כולם נכנסו אותו, נכנסו פה למלחמה, לזה. מה אתה רוצה להראות לי? בלינקן? תראה לי את בלינקן, תראה לי את בלינקן. Is not the way to achieve that objective. There's no way in that situation that people are going to be able to go back. So, you have much of the world coming together, calling for this 21-day ceasefire, to give us some time, to give us some space, to see if we can get a diplomatic resolution that creates that environment to get people home. טוב, אתם רוצים את הכרונולוגיה עכשיו של זה, או שנתחיל לדבר? מה נראה לי? אני מרגיש בתחושה שלי שתתחילו לדבר. פליישמן, תתחיל לדבר. תראה, א', שוב, אמרתי, התמונות האלה וההתגייסות של העולם לעצור את המלחמה אומרת שאנחנו ממש בכיוון הנכון. זה הדרך להמשיך. ככל שתשמעו אתם צועקים, ככל שתראו את ממשל ביידן, משתולל, שאין דרך אחרת להפסיק את זה ואין שום דבר, זה אומר שישראל מתקדמת בדיוק למקום שאליו היא אמורה ללכת, וזה דבר מעולה, כמו שקרה לאורך כל המלחמה הזאת. כשאנחנו על הגל, פתאום כולם... עכשיו אי אפשר. ואם קשה לכם, תזכרו שאנחנו לא ראינו את התמונות האלה כשנשחטו לנו 12 ילדים דרוזים במג'ד אל שמס, וכל העולם עמד על הרגליים האחוריות. עכשיו לגבי העניין של ההפסקת אש, תשמע, אני קמתי בבוקר, ראיתי את זה, גם אני, ישר התעצבנתי. ישר התעצבנתי, כאילו. לא יעלה על הדעת. באמת, לא יעלה על הדעת. אבל צריך להמתין טיפה. זה מה שאני למדתי במלחמה. תמתינו טיפה. אמרתי, בוא, חכה את הצהריים. ואז כבר באתי להגיד, טוב, אני באמת עצבני, היה החיסול הזה, והתחלנו לתקוף עוד פעם בלבנון. מה שקורה כאן זה אירוע הזייתי לחלוטין. למה?
כי נגיד בעסקת החטופים, אתה יכול להגיד שהעם באמת חצוי בגישה לאיך מחלצים את החטופים, ויש בכל מחיר. אבל כאן גם יש תמיכה של כמעט, של חלק נכבד מהעם, במה שאנחנו עושים בלבנון בלי עצירה. גם רוב הפוליטיקאים, גנץ, וגם אפילו יאיר גולן, אומרים עכשיו, אסור להפסיק. יש פה רגע נדיר של אחדות, לא משנה מאיזה טעם, אוקיי, גם אם זה לא מאהבה גדולה, ויש אנשים בתקשורת שלא מסוגלים לשנייה אחת לעשות את הקפיצת מדרגה, להסתכל שנייה מלמעלה על המצב, כמו שכולנו עושים, ואני לא חושב שבעולם המערבי יש עיתונאים שכל כך עסוקים במה לא בסדר וכמה הולך להיות גרוע, חוץ מבישראל. אוקיי. תכף נדבר, ניתן לכם את הכותרות. כן, ליטל, בבקשה. כן, אני רוצה להתייחס לדברים האלה שבאמת... הצביעות של המערב לכל מה שקורה כאן עכשיו, גם האמירות של מקרון, גם האמירות של בלינקן, תשמע, בסופו של דבר, ישראל עושה ניקוי בלבנון, לא רק בשביל עצמה. היא מנקה את לבנון גם בשביל, צרפת וגם בשביל ארצות הברית. אברהים אקיל, ראש מערך המבצעים של חיזבאללה, שחיסלנו אותו, היה עליו פרס על הראש שלו של 7 מיליון דולר של מצד האמריקאים. הוא היה אחראי לפיגועי טרור שהרגו חיילים צרפתים. האיש הזה, יחד עם צמרת חיזבאללה, הייתה סכנה על העולם. בסוף אנחנו מנקים את לבנון בשביל העולם המערבי. למה בעצם עוצרים אותנו? למה לעצור אותנו? למה? תסביר לי, ביידן, תסביר לי, למה לעצור אותנו? אני מבין שאני מדבר עם אנשים בלשכת ראש הממשלה, אני מבין שיש עניין של לגיטימציה, שנתניהו צריך לשחק משחק. נתניהו צריך לשחק משחק של לגיטימציה, שהוא מנהל, כן, וכל מיני כאלה, וכן יהיה מסע, ויש חימושים, יכולים לעצור לנו חימושים, זה אירוע מורכב, כן? פה לשבת ולצעוק, ברור, ושום דבר וזה. בסוף, אם אתה רוצה את החימושים האלה, אם לא יהיו חימושים, יהיה קצת קשה להמשיך את המלחמה בלי החימושים. תסכימו איתי. יש עניין קינטי, אוקיי? בוא תראה לי רגע את הכותרות האלה, שאנשים יבינו רק על מה אנחנו מדברים. תתחיל להראות לי כמה כותרות. ירון אברהם, פרסום ראשון ברקע המגעים להפסקת אש. נתניהו הורה לצהל למתן את התקיפות בלבנון. זה לפני החיסול, כן? אוקיי, הלאה. גליקמן, השופרות מבולבנים, נתניהו במטוס, הבן שלו ישן ואין דפי מסרים. מה לעשות? לתקוף את הפסקת האש, לתמוך בה, רגע נתמוך ורגע נתנגד. וואו, וואו, כמה בלבול על הבוקר. אוקיי, הלאה, נמשיך. תן לי עוד. אוקיי, לשכת ראש הממשלה הוציאה הודעה. אני עושה לכם סדר, למי שלא היה ברשת היום. הידיעה על הפסקת האש לא נכונה, מדובר בהצעה אמריקנית-צרפתית שראש הממשלה אפילו לא הגיב לה. הידיעה על הנחיה כביכול למתן את הלחימה בצפון, גם היא הפוכה מן האמת. ראש הממשלה הנחה את צה"ל להמשיך את הלחימה במלוא העוצמה ולפי התוכניות שהוצגו לו. כמו כן, גם הלחימה בעזה תימשך עד להשגת כל מטרות המלחמה. אוקיי, לא עובר דקה, יש חיסול. לפני זה, ירון אברהם מצאת, לשכת ראש הממשלה משקרת שוב, צפו לי עדכונים, בום, חיסלו בכיר. אתם קולטים את האירוע, זה פשוט, אני לא יודע אם אני מצליח לשדר, להעביר, לתת תחושה של המסר, שזה היה פשוט נורא, מה שקרה פה. כן, בבקשה, דוקטור. אפילו אני, שלא מבין הרבה בענייני ביטחון, קראתי את הידיעה הזאת בבוקר, ולא האמנתי לה. אמרתי, איך זה יכול להיות? אחרי שנתניהו הודיע שעד שהתושבים לא יחזרו לבתיהם בבטחה, סליחה, לא תהיה הפסקת אש. מה פתאום שתהיה הפסקת אש? מאיפה מגיעה הפסקת אש? אז חיכיתי בסבלנות שתבוא הכחשה. אז אני לא מבין איך אנשים קונים את הלוקש הזה ולועשים אותו בכזה מרץ במשך שעות. עד שמגיע מה שהיה קורה, הם מייצרים את הלוח. אבל שנייה, אתה צודק, אבל אם זו הייתה הפעם הראשונה במהלך השנה הזאת, סבבה, אני אומר, פעם ראשונה, קורה. תגידו, זה לא קרה כבר? זה קרה בערך 30 פעם עם עסקת חטופים, זה אותו מנגנון. ואנחנו היינו יושבים פה ערב ערב ואומרים את זה. תזכרו, שבת בוקר בדרך כלל, יוצא איזה דיווח מסקי ניוז, אומר לרבי האום או משהו, ישראל קרובה לעסקת חטופים, במסגרתה היא תיתן את באר שבע, ותוותר על תל אביב, ותיתן עוד... כל פעם זה גם חלון ההזדמנויות. כל פעם זה היה קורה. אגב, תמיד באיזשהו, תמיד שים לב גם האירועים הם, כשנתניהו יותר בעייתי לו להגיב. או שזה בשבת, אם הוא מוציא הודעה הוא מעצבן את גולדקנופ. או שהוא על מטוס, שזה גם, אתה יודע, הוא בדרך. ברור. זה אותה טכניקה של התקשורת העולמית מפעילה את התקשורת הישראלית. הבית הלבן. מה? הבית הלבן. אפילו לא רק הם תמיד. הם מפעילים את התקשורת הישראלית, שהתקשורת הישראלית היא בכזה אמוק נגד נתניהו, שהיא תחבא כל דבר שיגיע. זאת אומרת, כל דבר שיגיע, היא מיד מקבלת את הגרסה של הבית הלבן. עכשיו הגרסה היא, אגב, גם נתניהו הבטיח הפסקת אש מלא מלא והתחרט. חזר בו. כשאתמול, אני זוכר את ההדלפות אתמול. מה היו ההדלפות אתמול, אתה זוכר? אתמול?
מסע ומתן להסדרה רק תחת אש. אתה זוכר את זה? זה יצא. שמהאזור של נתניהו. כן, זה יצא אתמול. אם הוא רצה כל כך להסתיר את זה, למה אתמול דיווחו שזה יהיה רק תחת... בקיצור, תקשיבו, התקשורת הישראלית היא שליחה של ארצות הברית, היא עובדת עליכם, היא מייצרת נרטיב. בסוף מה שמעניין את זה נתניהו, זה לא המלחמה. מה שכן מרגש זה לראות 98%, אפילו אביעד גליקמן. איזה כיף. אפילו אביעד גליקמן כותב, וואו, וואו, הולכים לזה. זו התפכחות. מה שראית היום מול המחשבה שתהיה הפסקת אש לשלושה שבועות סתם ככה, זו התפכחות. עם ישראל חכם. כן. אני יש לי פה ביקורת על הדרג המדיני ועל נתניהו. אני רוצה להסביר אותה טוב. כן. אנחנו מנהלים בשנה האחרונה מלחמה הכי מוצדקת שיכולה להיות. כן. עכשיו, זה שיש צביעות במערב, שזה שיש צביעות, שאתה רואה ששנה שלמה, הם לא צעקו שירו על תושבי הצפון. פתאום אנחנו כמה ימים, אתה שומע את כל הקריאות להפסקת אש והצעות החלטה, הכל נכון. אבל מה אתה מצפה מדרג מדיני? לתת לצהל לנצח, נכון? הצבא צריך לעשות את העבודה שלו, הצבא צריך להקות בהם, הוא עושה את זה יפה מאוד בימים האחרונים. אתה מצפה מהדרג המדיני לאפשר לו את התנאים המדיניים שיהיה זמן לעשות את זה. והעובדה שטובי ידידותינו, אני לא מדבר על רוסיה וסין, עם כל הצביעות שיש, במצב כזה, הם ישר לא מתואמים איתנו, הם ישר יוצאים נגדנו ומסכנים, כמו שאתה אמרת, כי אנחנו תלויים בחימושים, ופה יש לך פתאום סכנה, יהיה פתאום אמריקאי, לא יהיה פתאום אמריקאי. העניין הוא אחר, אנחנו שנה במלחמה, רק שנייה, יש תפקיד, בסוף יש מבחן תוצאה, יש תפקיד לדרג מדיני, תעשה את העבודה שלך, תיתן לצהל לנצח. חרמוני, למה הם לא קראו להפסקת אש דחופה עד היום? למה? זה כבר שנה שם. נרצחו ילדים, נרצחו משפחות, נרצחו... אני לא יודע, התושבים שלנו לא שם. מה בער אתמול למקרון? מה קפץ לו על השידה שלו שם בין הקרואסון לבגט, לרגליים של השבלולים או משהו? לא, המספרים אחרים, פה הורדנו להם איזה 1,000 איש כבר. אוקיי, אבל הם לא רצו ש... הם עד היום רצו אש ועכשיו הם רוצים הפסקת אש? בואו לא נעבוד על עצמנו. בואו נגיד את האמת לעצמנו. העולם, שוב אני אגיד את זה, כי זה הקאץ' פרייז שלי בעניינים האלה. כשהורגים יהודים, העולם שותק. כשיהודים מנצחים, העולם צועק. עכשיו, עם זה אתה צריך להתמודד. אוקיי, אני רוצה להראות לכם כמה תגובות. קודם כל, הרמטכ"ל התבטא. והתבטא יפה. בתוך כל האירוע הזה. בסדר, הרמטכ"ל נתן את עמדת הצבא. שמקובלת, אגב, על רוב האוכלוסייה פה, אני גם תכף אראה לכם סקר, כי היה סקר היום של ערוץ 14, עם נתונים די מדהימים למי שלא ראה, ואני אראה לכם גם אותם. אבל דביר, תראה לי בבקשה את הרמטכ"ל, תודה קודם. צריך להמשיך לתקוף את חיזבאללה, שנים חיכינו להזדמנות הזו, פועלים כל הזמן להביא הישגים, לחסל עוד בכירים, לסכל העברות אמצעי לחימה, לגרוע מיכולות האש של חיזבאללה, ולתקוף אותו בכל מרחב לבנון. אתה יכול לו כפיים לרמטכ"ל הרצי הלוי. איישמן מוכן לרמטכ"ל כפיים. לא, לזה אני קורא התפכחות, זהו. התפכחות, כמו שאמרתי לך, המבחן הוא מי כשצריך, שם הכל בצד, ונותן אמון. יפה. היא ממשיך להציג. רגע, אבל מתי יצאה האמירה הזאת? זה מעניין אותי. מתי יצאה האמירה הזאת? האמירה הזאת יצאה בתוך הבלגן. בתוך הבלגן. אוקיי, אז תרשה לי קצת להרוס את האווירה ולחשות, אוקיי? תרשה לי קצת להרוס את האווירה ולחשות, כי אני אגיד לך למה. למה אתה הורס? אני אגיד לך למה, כי זה התפקיד שלי. ואני אגיד לך למה אני הורס. כי אני רוצה, זאת אומרת, זה קצת מריח לי כמו הדרג המדיני הולך להפסקת אש. אנחנו רוצים להילחם לקרוע. ירון אברהמיות. כן, אנחנו רוצים להילחם לקרוע. אז זה קצת מרגיש לי חשוד, אני אשמח שהרצי ימשיך ככה, אבל... ויעצור, שיעצור את נתניהו בגופו להפסקת אש מבחינתי. אוקיי. טוב, בוא נראה כמה פוליטיקאים, מה הפוליטיקאים אמרו. בסדר, תראה לי, תן לי את לפיד, תן לי את לפיד. מדינת ישראל, תקשיבו, זה דבר מדהים. מדינת ישראל צריכה להודיע... לפני יומיים שידרנו פה קליפ שהוא אומר שאסור לעצור, כן? עכשיו תקשיבו מה הוא אומר. מדינת ישראל צריכה להודיע הבוקר שהיא מקבלת את הצעד ביידן-מקרון להפסקת אש, אבל רק לשבעה ימים, כדי לא לאפשר לחיזבאללה לשקם את מערכת הפיקוד והשליטה שלו. לא נקבל שום הצעה שאינה כוללת הרחקת חיזבאללה מגבולנו הצפוני. דביר, יש לנו את הקטע הזה בלפני יומיים? של, ה... של הסינג שלו שהוא אומר שאסור לעצור? אני לא שומע. כן? אז תראה לנו את זה, בבקשה, כן, למה לא? אני חשבתי שב-11 לספטמבר צריך היה לתקוף, ואני חשבתי שב-16 לאוקטובר, סליחה, וב-16 לאוקטובר אסור היה לפנות את תושבי הצפון. טוב, לדעתי זה לא זה, לא משנה, אבל ראינו, סינג של לפיד ארכיון, סביר שזה היה הפוך. בכל מקרה, בן גביר, גם בן גביר עושה את שלו. בן גביר עושה את שלו, מה בן גביר עושה? מאיים, מאיים, אני עוזב את הקואליציה. תן לי את הבן גביר היומי, בבקשה, תודה. זה הזמן להמשיך להכות בחיזבאללה שוק על ירך, בדיוק כמו שצהל עושה כעת בלבנון. זו הסיבה למה אסור להרפות מהלחץ, אסור לחדול מהאש.
במידה ותחתם הפסקת אש, עוצמה יהודית לא תהיה מחויבת לקואליציה על כל המשתמע מכך. אם הפסקת האש הזמנית תהפוך לקבועה במסגרת הסכם קנייה והפקרה, נתפטר מהממשלה. טוב, חבר'ה, תקשיבו, היו הרבה תגובות, היו הרבה דברים. אני לא אוהב את הבן גביר הזה שכל פעם שביבי בחול, הוא אומר, אני יוצא, אני... כן, זה גם לא יפה, זה התפקיד של גלנט. כל הכבוד לתבלה, אל תהיה כמוהם, תעשה לי טובה. תחכה, תמתין, תראה מה נתניהו אומר, ואז תאיים בפרישה או לא בפרישה, בסדר? תודה. אין לי בעיה עם העמדה העקרונית, אבל אני אומר לבן גביר, אתה קובע את הסטנדרט. אם אתה מאמין לכל מה שהתקשורת הישראלית מפרסמת על נתניהו, אז מה לעשות? אנשים יאמינו לכל מה שהתקשורת הישראלית מפרסמת על בן גביר. אל תלך על הסטנדרט הזה. אתה יודע טוב מאוד מתי התקשורת הישראלית לוקחת מישהו כפרויקט ומעוותת כל דבר לגביו. אם זה הסטנדרט שאתה קובע, בסדר גמור. עקרונית, אם הוא היה שומר את זה בלב, ואומר, אני... אומר בחדר סגור לנתניהו, אני, אם יש הפסקת אש קבועה ולא מסיים עם האירוע הזה, אני עוזב, זה לגיטימי, זה דעה לגיטימית בעיני. אני, תראה, פעם האמנתי, שלא לומר פה בפורום הזה, איחלתי לזה שבן גביר הוא, הוא בסוף יפרק את הממשלה, הוא כל פעם הוא חוליה חלשה. אבל שאני רואה שהוא, אין באמת שבוע שהוא לא מאיים כל פעם על נושא אחר בהתפתחות וביציאה מהממשלה. פחות הוא עקבי. אז אני אומר, כן, אני אומר, עזוב, זה איומים סדרתיים, שלדעתי בסוף כנראה לא עומד מאחוריהם כלום. בסדר. חוץ מהכותרת. כל אחד והעקביות שלו. אבל אני דווקא כן הייתי רוצה להתייחס למסר שבן גביר אומר, והוא, אי אפשר ללכת מהפסקת אש זמנית להפסקת אש קבועה, ובזה הוא צודק. אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו כרגע. ריטל, ברור שהעניין צודק, שאי אפשר לעשות הפסקת אש. אני לא חושב, תכין לי את הסקר, תכף תראו מה הציבור חושב. אנחנו נמצאים פה בתקופה קריטית מאוד מבחינה פוליטית. אנחנו רגע לפני החמישה בנובמבר, הבחירות בארצות הברית. ארצות הברית רוצה להרגיע את הרוחות. עכשיו, אני אומרת יותר מזה, אם לא נעשה את מה שאנחנו צריכים לעשות עכשיו, אלוהים יודע מי הולך להחליף את הנשיא ביידן, הכל ברור, ואיזה ממשל, ואם נגיע, יבוא לנו ברור, פה כמלה האריס של ממשל אבל שוב אובמה אני אומר, הסבירים. אבל שוב אני אומר, יא רבנן, כאילו, מה אתם חושבים, שנתניהו רוצה הפסקת אש? מה, הוא רוצה? הוא, כאילו, יש לו איזה אינטרס עכשיו להפסיק את החיסולים של בחירי חיזבאללה? זה ברור שיש לחצים בינלאומיים שבתוכם הוא מג'נגל ואומר, כן, אם נסראללה יסכים, אז אנחנו, כשברור שנסראללה לא יסכים וכל מיני משחקים את המשחק, בשביל שיהיו חימושים, השורה התחתונה, הוא ירד מהמטוס, אמר את הדברים האלה. תראה לי את נתניהו כשירד מהמטוס. כן, בבקשה. במהלך הטיסה אני נתתי אישור לסיכול ראש יחידת הקטבאמים ודברים אחרים. והוא סוכל. המדיניות שלי, המדיניות שלנו היא ברורה. אנחנו ממשיכים להכות בחיזבאללה בכל הכוח. ואנחנו לא נפסיק עד שנשיג את כל יעדינו, ובראשם החזרת תושבי הצפון בבטחה לבתיהם. טוב, זה פחות או יותר... זה לא סיים את הסאגה. למה זה לא סיים את הסאגה? כי אחר כך הדוברים של הבית הלבן ישר כתבו כאילו שנתניהו נסוג, וכל האירוע הזה, תראה לי את זה, רק שנראה ברק רביד, נתניהו נסוג מההבנות עם ארצות הברית, נמשיך להכות בחיזבאללה בכל הכוח. הבית הלבן הוציא הודעה שזו הייתה הבנה, הבית הלבן, קריאתנו להפסקת אש הייתה מתואמת עם ישראל, ממשיכים לדון על הפסקת אש בת 21, ממשיכים לדון, כן. כמו שבישראל יש שיטת מצליח, בארצות הברית יש שיטת סקסספול, אוקיי? זה כאילו, מה הם עשו אז עם החטופים, אתה זוכר? יצא ביידן, אמר, בעצם חשף איזושהי עסקה, שידר לכולם, זה מה שהם ניסו לעשות פה, הם מנסים לעשות את זה כל הזמן. לכפות על ישראל באמצעות פומביות, תנאים שהיא לא תוכל להסכים להם. זה היה בחטופים, זה עכשיו בזה. ארצות הברית זה סכנה גדולה בשביל הישראל מנצחת. ישראל מנצחת ישראל שלא קשה יותר ללחוץ עליה להרפתקאות מסוכנות ביהודה ושומרון, קשה יותר ללחוץ עליה בכל מיני דברים. ארצות הברית רוצה לשמור אותנו... נקודה מעניינת מה שאתה אומר. אתה חושב שהאמריקאים לא רוצים שננצח? ודאי. מה זאת אומרת? לא בכוח. זאת אומרת, מבחינתם בהתנתקות ניצחנו, בכל מיני דברים כאלה. באוסלו ניצחנו. אבל בכוח? ישראל מנצחת בכוח? למה, זה נראה לך כאילו? למה שמעת את בלינקין אומר,
תכנסו בהם. שמעת את קמל האריס מאשרת חימושים? יש גם, אתה אומר, עניין חימושים. יש כבר עכשיו הגבלות על חימושים של האמריקאים. זה מתחיל לצאת מחברי קונגרס רפובליקנים. כן, שכותבים. נכון, נכון. עוצרים לנו חימושים כבדים. נכון. עוצרים לנו כל מיני כלים שאנחנו צריכים. ארצות הברית צריכה את ישראל ככוכב 51. מה, זה דבר לא יאמן. זה עצוב. זה דבר לא יאמן. צריך לדעת להתמודד עם זה. צריך לדעת לנצל את האנשים שאוהבים אותנו שם. אבל זאת האמת. זה לא יאמן. כן, ידידיה. זה פשוט, מה, אנחנו ככה אלפי שנים. אתה יודע, אז פעם אולי זה היה, אומרים, עשיו שונא ליעקב, נכון? עשיו זה הגויים, שונאים אותנו את יעקב. אז עכשיו עשיו עוצר את יעקב. זאת אומרת, תעצור עכשיו את הזה, אל תתקוף. כשהורגים אותנו, זה דבר ברור. ואתה יודע, מה שמעניין אבל לראות, דיברת על האולפנים, אז הם רוב הזמן עושים לנתניהו מה שהגויים עושים לנו, ואז אחרי זה, כאילו, לוקחים לשם ואומרים, ועכשיו בואו נדבר על החוסר לגיטימציה. זאת אומרת, אתם לא מבינים שאתם עוברים את אותו תהליך. אתה מבין, מה שעושים לנו, זאת אומרת, אנטישמיות ונגדנו, וזה שכולם נגדנו, ותמיד, תמיד יהיו נגדנו, אותו דבר הם עושים עם נתניהו, באותם טכניקות גם. לא משנה מה יקרה, מה יהיה, הכל אותו דבר. ואז עוד יש להם זמן להיעלב, אבל תראו, מדינות אחרות עושות לנו את אותו דבר. כן, ובסוף הכותרות הן שנתניהו נסוג מההבנות. כן, בסוף איך היום הזה מסתיים? הזיגזג של נתניהו. אז נתניהו שוב עם הזיגזגים. כן, בבקשה, חרמוני. אני אומר פרופורציות. בסוף יש לנו באמת יחסים של ברית עם ארצות הברית, ואנחנו תלויים בהרבה מאוד מובנים. אין לנו גם תחליף. בואו לא נעבוד על עצמנו, אין תחליף של איזושהי מעצמה אחרת בעולם, שאנחנו מקבלים לה את כל הגיבוי בהרבה מאוד דברים. נכון, אנחנו באנו פה להיות מדינה ריבונית, ואנחנו צריכים לסמוך על עצמנו, ואנחנו צריכים לדעת שאנחנו נסמוך על עצמנו, ולהם יש הרבה מאוד פעמים אינטרסים אחרים, ואינטרסים הרבה יותר רחבים. אני רק אומר, צריך גם לדעת, תמיד לזכור שבסוף הם... כן, אבל עדיין חרמונית, אתה צודק 100%, האמריקאים גם היום אישרו לנו מיליארדים, שנייה, האמריקאים גם היום אישרו לנו מיליארדים, והכל, העבירו את המיליארדים. הכל נכון, ואנחנו תלויים באמריקאים במידה רבה, ואנחנו צריכים את הסיוע שלהם, והכל נכון. אבל בסוף כשאתה רואה שישראל נלחמת על חייה נגד ארגון שפשוט פתח עלינו יום אחד באש. אין לנו סכסוך כולות איתו. הוא טוען שהוא רוצה את חוות שבא, אני יודע מה שם בהר דוב. זה, אין באמת זה, הוא פשוט רוצה להשמיד אותנו, והם לא נותנים לנו לחסל אותו, כן? אז אתה אומר, מה הקטע? אתה צודק. אתה אומר, מה הקטע? כאילו, מה האינטרס שלכם? למה, את חמאס... מה אתם רוצים? את חמאס הם נותנים לך לחסל? סליחה שאני אומר, נכנס חמאס, רצח פה ילדים, אנס נשים. את חמאס הם נותנים לך לחסל? תחשוב כמה היית צריך להיאבק על כניסה לרפיח. תחשוב, זה קונסיסטנטי לכל האורך של ה... דרך אגב, גם עם האיראנים, אם תסתכל על זה, הרי בסופו של דבר, מה מדינת ישראל באה לאמריקאים? היא אמרה להם, בואו תציבו איום צבאי אמין מול האיראנים, כי אתם מסוגלים להציב איום צבאי כזה שבאמת ישנה... וביידן נותן לאיראנים מיליארדים. ונכון, אבל אני אומר, הם לא רצו לעשות את זה, הם היו באיזושהי קונספציה, שעד היום הם מוחזים בה, של דה-אסקלציה בכל מחיר. טוב. ואז זה... חבר'ה, בוא תראו מה הציבור חושב. בביקורת, אבל גם צריך לדעת ולזכור את הטוב. זה מה שאני מנסה להגיד. טוב, אנחנו תמיד רואים את הטוב. אנחנו כל הזמן רק רואים את הטוב. עוררים את הטוב מתוך החושך. תארו לעצמכם מה היה קורה אם האמריקאים היו משקיעים 50% מהמאמץ שהם משקיעים בללחוץ עלינו לעסקאות ולהפסקות אש, תומכים בנו 100%, נעמדים מאחורינו, מאיימים על כל מה שצריך, הכל היה נגמר. מי היה עומד מולה? אתה צודק. מי היה עומד מולה? אתה צודק, יעקב, אבל הבעיה שקודם אנחנו צריכים לעמוד מאחורי עצמנו. כל המנוף, כל התמרון האמריקאי פה עובד על זה בעצם שיש גורמים בתוך ישראל שכולנו רואים אותם בעיניים, חלקם קצינים שלנו במילואים, חלקם נבחרי ציבור מכהנים, שבעצם מייצגים את הקול של ארצות הברית, שהם אמורים להיות הציר שמשכנע את הציבור הישראלי בשני דברים. אחד, שישראל לא יכולה לנצח, זה שקר מספר אחד, והשני, שחייבים להזיז את נתניהו מהמקום כדי שלו. כדי להקים מדינה פלסטינית. כדי שהכל יהיה טוב. לא, אמא, אז יש להם, אחרי זה הכל יהיה טוב, והחטופים יחזרו, ודברים כאלה. ואני חייב לציין לטובה... זה לפיתה פנימית וחיצונית. בסוף אבל הכל תלוי בנו, אני חייב לציין לטובה בקטע הזה. בני גנץ נסע לגרמניה, אמר לקנצלר גרמניה, אנחנו הולכים להילחם, אנחנו ביחד חזקים. אז עוד פעם אני אגיד, תשימו לב לאנשים שלא מוכנים להגיע למקום הזה, של פשוט לעמוד רגע אחד ביחד, כי באמת זה הכל תלוי רק בנו, באף אחד. האם אני הבנתי נכון, אתה פרגנת הערב גם לרמטכ"ל וגם לבני גנץ. אתה לא מבין מה השלב הבא. רגע, חרמוני, אתה יכול לצאת. כן. אני אגיד לך, אמרתי כאן יום אחרי מתקפת הביפרים הראשונה. אני מרגיש, ואני אומר את זה גם
היום הכי נורא, אבל גם בדבר החיובי שהיה ביום הזה, 8 באוקטובר, אני מרגיש שרוב החברה הישראלית באותו מקום, אני מרגיש שרוב הפוליטיקאים באותו מקום, אפילו הצבא פתאום מדבר בקול אחר, ואני לא חושב שבזמן כזה, שהוא באמת הרי גורל הקיום שלנו, זה לא מה שקורה בתקשורת. זה לא מה שקורה בתקשורת. אין מביאים ראייה מן השוטים. מה שהם עושים, אתה צריך לעשות הפוך. אוקיי. בוא נראה את הסקר. דביר, בוא נלך על הסקר. תראה לי קודם כל לגבי המלחמה בצפון. שימו לב, האם ישראל צריכה להסכים להפסקת אש בשלב זה בלחימה בלבנון? הציבור הישראלי לא רוצה הפסקת אש. 78% מתנגדים להפסקת אש. זה רוב מכריע, כן? זה רוב מכריע בציבור הישראלי. כן, אני מזכיר שזה כולל, זה כל הציבור הישראלי, זה כולל ערבים, שאני מניח שהרבה מהערבים כן רוצים הפסקת אש, נראה לי, אני מניח, יכול להיות שאני גזען, ושאני מניח מראש, כן, לפי לאום, כל מיני הנחות, אבל אוקיי, הבנו. בואו נתקדם, בבקשה, תן לי את השאלה הבאה. תודה. האם ארצות הברית סייעה או החלישה את ישראל במאבקה להסרת האיומים בדרום ובצפון? זה גם מעניין. רוב הציבור, 57%, ארצות הברית החלישה את ישראל במלחמה. החלישה את ישראל במלחמה, לעומת 35%, אני אומר בלבד אפילו, שאומרים שהיא חיזקה אותה. אם מישהו רוצה להגיד אגב משהו, תרגישו חופשי להתפרץ. זה ביחס לציפייה. תשמע, הידידה הכי טובה שלך, זאת ששנים אומרת, אנחנו מחויבים לביטחון ישראל, זה תמיד, נעמוד מאחורי. זה ביחס לציפייה הזאת, אין ספק שהתחושה אצל הישראלי הממוצע היא, אולי, לא מת מאחוריים מלא מלא, נכון, עוברים כספים, נכון, הייתה רכבת של חימושים לגמרי, אבל האזרח הישראלי רוצה לשמוע את נשיא ארצות הברית, כמו ביום ההוא שהוא אמר דון, שעוד חשבנו שהדון זה לאויבים שלנו ולא לנו, הוא רוצה ככה את ארצות הברית. עומדת מאחורינו ואומרת, חיזבאללה, הולכים להשמיד אתכם, ואנחנו נעזור לישראל להשמיד אתכם. זה לא קורה. דרך אגב, אנחנו גם נתנו להם בצפון, בכל השנה האחרונה, את כל ההזדמנות שבעולם, לבוא ולפתור את זה בלי מלחמה. נכון. הרי אוכשטיין פה הסתובב על ימין ועל שמאל. בבקשה, תביא פתרון, שילכו מאחורי הניתני. כן. טוב, תן לי עוד שאלה. תן לי עוד שאלה, בבקשה. כיצד ישפיע נאום נתניהו באום בזמן המלחמה על מעמד ישראל בעולם? 56% חושבים שהנאום יחזק את מעמדה של ישראל, לעומת 21% שחושבים שהוא יחליש את ישראל. גאונים, גאונים, זה גאוני. אוקיי, הלאה, תן לי עוד כמה שאלות. תן, תן, אל תפחד, דביר, תן שאלות. אני רוצה לראות את כל הסקר עכשיו, בסדר? לא לאחר כך, אחר כך נמשיך בשאר העניינים. אני רוצה לראות את כל הסקר. יש לנו מנדטים, מנדטים, שימו לב. הקואליציה, בום, 60 מנדטים לקואליציה, לצימו לב, 60 מנדטים, מה שנקרא תמידה נתניהו. הליכוד 30, המחנה הממלכתי 15, ישראל ביתנו 15, וואו. הדמוקרטים, מרץ והעבודה, 11, ש"ס, 10, יש עתיד, לפיד יורד לחד ספרתי, 9 מנדטים. יהדות התורה, 8 מנדטים, עוצמה יהודית, 7 מנדטים, רע"מ, 6, הציונות הדתית, 5, חד"ש, תע"ל, 4, מה שאומר, כאמור, 60 לקואליציה, 50 לאופוזיציה, ו-10 למפלגות הערביות. זה דבר מדהים, זה נתון מדהים. כן, זה הגוש. אם אין לך... אני רק מזכיר שאני אמרתי, אני דיברתי על שירת הבירבור של יאיר לפיד, עוד כשהתחילה המלחמה, אנחנו רואים באמת, זאת אומרת, אם יש פוליטיקאי אחד שאתה רואה את הצניחה שלו באופן קבוע כל הזמן, זה יאיר לפיד, ויש סיבה, הוא האיש שמתנהג בחוסר אחריות הכי גדול בכל הממשלה, וזה מתבטא. אתה רוצה נתון מצחיק מסקר אחר? לא. הייתי נתון בערוץ אחר, אני לא אגיד איזה... שרעם על 4 מנדטים, אבל אם בנט רץ, רעם לא עוברת. שבא לך. באמת? למה אתה לא אומר את זה? אני חושב שזה היה ב-I24, לא בטוח. אני חושב, היה להם סקר. היה ב-I24. אני חושב שזה היה ב-I24, לא הייתי בטוח. מעולה, מעולה. אגב, תשים לב, אפרופו לפיד על חד ספרתי, שים לב, לפיד רצה לסגור את ערוץ 14. בינתיים אנחנו כבר נוגעים בדו ספרתי והוא על חד ספרתי. אופה, כן, בבקשה. לא נכנס לסקר ספציפי. אני חושב שהממשלה, ואתה ראית את זה עוד מהליכים של החקיקה המשפטית, בטח אחרי זה 7 לאוקטובר, הקואליציה הזאת, בכמעט כל הסקרים, נמצאת בתוצאות מאוד מאוד נמוכות. זה גם כמובן לא נותן לה אינסנטיב להקדים את הבחירות, והיא רוצה לבצר את המעמד שלה בסיטואציות אחרות, וימים יגידו, זה מה שיכול. אני רוצה להסכים איתך, אגב, זאת אומרת, הגיע לקואליציה הזאת הרבה מהנומך שהיא הגיעה אליו, לאורך כל השנים. אבל מה שבונה את הקואליציה הזאת, וזה אתה לא יכול להתעלם, היא שבשעה, שבמיוחד לגבי עזה, כל המפה הפוליטית ההפוכה, האופוזיציה, שידרה, יאללה תיכנעו, יאללה תגמרו עם זה כבר, יאללה נמאס, יאללה בוא נעשה הכל ונוותר, הקואליציה הזאת עמדה
מול הלחצים האלה, נתניהו במיוחד עמד מול הלחצים האלה, וזה משתלם לנתניהו. בסקרים זה מבאס להסתכל על זה, כי מי מתעסק בסקרים? אבל ברמת המציאות, תבינו כמה זה חשוב לציבור הישראלי העניין הזה. זה סקר על ההחלטה להמשיך עם עזה, וזה סקר עכשיו על ההחלטה להמשיך בצפון. צודק, כי באמת הבן אדם שנגיד הכי התפקח מהעזיות שחיינו בהם, ושגם לא אמרתי, יש אחריות על מה שקרה, שזה נתניהו, הכי התפקח מהעזיות זה נתניהו, בהתמודדות שלו מול המערכת, זה מול הפוליטית והביטחונית. ומול ההתמכרות השקט. והבן אדם שהכי לא התפקח זה יאיר לפיד. כולל עד הימים האלה שהוא אומר להפסיק את המלחמה, לקבל הפסקת של 7 ימים, הכל הפוך מהמציאות, הכל הפוך מההיגיון. אני לא מסכים, אני לא מסכים. למה אתה לא מסכים? לא מסכים שנתניהו התפקח וכיוצא בזה, אני חושב ש... זה ביקורת על נתניהו, רק אם אתה... אני מבין, אבל אני גם בסדר, אני משווה ומעלה לצורך העניין. אני חושב שלאורך התקופה היו גם גורמים אחרים שהיו בקבינט בזמנו, גנץ, איזנקוט, שכן היו בעמדה שצריך להקדים... גנץ רצה להפסיק את המלחמה. הם רצו... גנץ אמר לפני חודשיים, להפסיק את המלחמה לשנתיים. אני זוכר את המסיבת עיתונאים שהוא עמד אז עם אותו אולטימטום, חלק מהעניין היה לבוא ולהזיז את הדברים לצפון, לשים דדליין של 1 לספטמבר, ולהפוך את זה למקום העצים. ולכן אני חושב שבחלק מהמקרים הייתה שם דווקא לפעמים עמדה שהיא גם עמדה עוד יותר... אבל להפסיק את המלחמה ברצועת עזה, חרמוני. לא רצה. לצאת מרצועת עזה, לצאת מפילדלפי, לצאת מציר נצרים, אז לא היה פילדלפי. לצאת מהפרימטר, זה אומר שאתה מפסיד ברצועת עזה, כי אתה נותן לחמאס לחזור לסורו. זהו. אז לא היה פילדלפי, דיבר על העסקה בעזה, כדי שהיה את האש לצפון. טוב, חבר'ה, אני רוצה להראות לכם רק כמה דברים. סליחה, שנייה, לפני שאנחנו... בנאום שלו היה. רק על ה-15 מנדטים של ליברמן, זה מבאס אותי. כן, גם אותי. זה אנשים שנוהים, שמאמינים לו, שמאמינים לו למה שהוא אומר עכשיו, אני לא יודע, וזה ממש מבאס. לא, זה אומר עוד משהו. יש... עזוב עכשיו מה אתם חושבים על זה. יש סנטימנט אנטי-חרדי מוטרף. אפילו לא חושבי על זה. אפילו אצל המצביעים, זה יהיה מאוד דומיננטי בבחירות הבאות, בלי להיכנס לדיון לגורמים וכל הדברים האלה. וליברמן מושך בחוכמה פוליטית מבחינתו הרבה מאוד מהמנדטים האלה, וזה גם, אגב, חדשות מאוד רעות ליאיר לפיד, שתואר שונא החרדי מספר אחת לקח לו ליברמן ברמה הפוליטית. אני לא מסכים איתך, אני חושב שהסיפור הוא אנשים שהתפקחו ימינה, שהתעוררו מהזיות, אבל לא יכולים ללכת עד ביבי. אתה יודע איך אני יודע? אז הם הולכים לבנט, הם הולכים לליברמן. אתה יודע איך אני יודע? כי בסוף, בסקרים של פילבר אני מדבר. מה קורה בסקרים של פילבר? תעקוב. מאז שהתחילו 5 סבבי הבחירות, יש פול של אנשים שרוצים להחליף את נתניהו, זה הכחול לבן 35, שאחרי זה יתפצל, זה לא זז הרבה במספרים, אוקיי? זה פשוט משחק אחד עם השני, לפי נושא, לפי דברים, לפי עניינים. אבל אתה יודע, זה ניתוח פוליטי, כל אידיוט יכול לעשות את זה. ומה אני יודע? פלשמן, מה שאינון אומר זה שליברמן, בסוף כשהוא כותב על המלחמה, הוא כותב להפציץ את שדות הנפט של איראן. כן. זאת אומרת, הוא מאגף את נתניהו, מהאם אימא של הימין. אנשים שהתעוררו, אבל הם לא יכולים... מה שהוא אומר, אנשים שצריכים לבחור בין שני שונאי החרדים, אוקיי? שני שונאי החרדים, יאיר לפיד או ליברמן. אני חייב להראות לכם עוד כמה דברים, כי אנחנו גם במלחמה בעזה, אז רק שתדעו שבעזה המשיכו, היה היום חיסול, חיסלו שם עוד... חסלים אותם שם, חבל הזמן, כוחותינו חיסלו מעביר מחבלים שלקחו חלק בטבח השבעה באוקטובר, יישר כוח, כל הכבוד, תמשיכו לחסל אותם. ברפיח, הניפו את דגל ישראל גבוה גבוה מעל השכונה, תראו איזה, תראו מה השאירו להם שם. לחזור אין להם כבר, כן? לחזור אין. תראו את הדגל. זה דובר צה"ל מוציא את התמונה? לא, זה לא דובר צה"ל, זה חיילים הוציאו את התמונה הזאת. מה, אילו מחפן? יישר כוח. ובסמואה, משהו אחר שתדעו בשומר, ביהודה, בדרום הר חברון, כן, לפני זה, תראה לי בסמואה, יש לך את התמונה של סמואה, פראי האדם שרפו בית כנסת עתיק, בית כנסת יהודי עתיק בסמואה, בכפר סמואה, תראו, העלו אותו באש. איזה אנשים. עם אלה אנחנו מתמודדים. טוב, הלאה. במקום הרי ש... לי עכשיו תראו בצפון. במקום ש... אם יש עוד משהו שאפשר ללמוד מהשבעה באוקטובר, בטח בעזה, שבמקום שבו שורפים בתי כנסת, ישרפו בסוף יהודים. יפה. בצפון, הרי זה רק שתראו, הכותרת המצחיקה שהוא הראה לי מקודם, שמצחיקה, תכף הכותרת המצחיקה, לפני זה ערבי ישראלי תכנן פיגוע מטען וירי נגד יהודים בקברי צדיקים. מוזר, כי באתרים אחרים כתוב ישראלי. שים לב עכשיו, איך בשער, זה בערוץ 14, כן, עכשיו 14, שימו למשל ב-N12, הותר לפרסום, ישראלי מהצפון תכנן פיגוע מטען וירי. לא כתבו ביביסט, לפחות זה. אני ישר חשבתי שומרוני. אני ישר עלה לי קראי.
לא, אני זה ככה. אני תמיד אמרתי, פעם יגמרו להם הדימויים לזה, פעם זה היה רעולי פנים, היה צעירים. אמרתי, יום יבוא... תושב הצפון. יום יבוא ויכתבו יונק, תכנן פיגוע בצפון הארץ. תושב העולם, אזרח העולם. תראו גם עם הדגל הזה ברפיח, שזה עבר ככה. אני בעצמי, לפני שנה וחצי, אם הייתי רואה את זה, הייתי אומר, למה צריך את ההתגרות הזאת? למה צריך לעשות להם אצבע בעין וזה? ואני חושב שכמוני, גם הציבור הישראלי כבר שינה, לא צריך להיות ילד הקפות של השכונה שכל זמן רק מתנהג כמו שצריך לפי הכללים, וכולם מנצלים אותו. ולהפך, עכשיו אני שואל, לא איך מה יחשבו עלינו ואיך יסתכלו עלינו, להפך, מה מחזק אותנו, מה מעודד את החיילים, מה מוסיף לרוח הקרב. אז אני היום שמח לראות את הדגלים האלה. אתה ראית יותר מדי ערוץ 14 פשוט בשנה האחרונה. זאת הבעיה. בניגוד לנסראללה, כשנסראללה ראה את ערוצי התבלה, הוא האמין להם, אתה מבין? הוא האמין להם, במקום לראות את הפטריוטים. כן, טוב שלא רע. טוב שלא רע. רק 12-13. הכל לטובה. טוב שלא רע. איך איתי הלאה, דביר, תן לנו, בבקשה. למה, אתה עוד נגיד זמן של איזה שצורק מצים, אה? אתה נותן נגיד זמן של איזה שצורק מצים? נזרקו עליי מצים, לא על השוטרים. אלה שומרים עלינו. אלה השוטרים שומרים עלינו. איך שומרים עלינו? אתם זורקים עליהם מצים, אין לכם בושה? אין לכם בושה? לזרוק מצים על שוטרים, תזרקו עליי, זה בסדר. טוב, היה אירוע אתמול בנתניה, מי שלא שמע, של הרמת כוסית של הליכוד בסניף נתניה. והגיעו שם צעירים, זרקו ביצים, לא מהליכוד, כן? הם לא אנשי הליכוד, אבל הגיעו צעירים שראו שם התקהלות, כל הנבות רוזוליות וכל הדבר הזה הלכו והפריעו, שלא, איך קראו לזה? משתה. קראו לזה משתה, שעושים משתה חוגגים. אז ישר, מה הם כותבים? ראיתם עכשיו את אליאל בגבא של לירי, החטופה, שהוא אומר, אל תזרקו על השוטרים ביצים, תזרקו עליי, תראו מה הם כותבים בתקשורת. פעילי ליכוד זרקו ביצים על אליאל בגדם שביטון חטופה בגיהנום בעזה כבר שנה, בא להפגין אל מול משתה לראש השנה של שרי וחברי ליכוד, לומר להם שהם מנותקים, והבת שלו עוברת התעללות בזמן שהם חוגגים את השנה החדשה וזורקים עליו ביצים, תקראו את זה עוד מיליון פעמים, אין מספיק מילה. אז כמו שאמרתי, כן, יכול להיות, אני לא יודע, יכול להיות שהוא הרגיש, הוא בעצמו ראינו אומר, אל תזרקו על השוטרים, אבל יכול להיות, ואנשים שאני דיברתי איתם אמרו שלא זרקו עליו, למרות שדיברתי גם איתו והוא אמר לי שכן. אבל בכל מקרה זה לא היו פעילי ליכוד. לא רק שזה לא היו פעילי ליכוד, ולא רק שזה לא היה משתה, ולא רק שזה לגיטימי לעשות אירוע כזה, זה היה אירוע עם משפחות חטופים. זה היה אירוע עם משפחות חטופים. אתם קולטים כמה זה מעוות הכל? תראה לי קטע, בבקשה. רואים את שלי שם טוב, אמא של עומר, החטוף, לא נותנים לאמא של חטוף לדבר באירוע. זאת המציאות שלא מראים לכם, בבקשה. זה אירוע קרוב לשנה שמדברים על אנחנו צריכים אחדות. כן. זה, אגב, זה קורה גם הערב בגבעת שמואל, אותו דבר. זה מדהים. אותו דבר זה קורה בגבעת שמואל, אותו סניף ליכוד, גבעת שמואל, מרים כזה. הם לא, יש פה איזו חבורה שלקחה לעצמה מנדט שהיא לא מאפשרת לאנשים לנהל את אורחות חייהם. אגב, בשעה הבאה אנחנו נדבר, יהיה פה גם סמוטריץ', אגב, לא אמרתי, שעה הבאה יהיה פה שר האוצר בצלאל סמוטריץ', אבל אנחנו גם נדבר על זה שהשופטים העליונים, גם כן הולכים לעשות איזה סיור, ארוחה, זוגית, כל מיני דברים כאלה. להם אף אחד לא יפריע, להם זה בסדר, כן? כן, בבקשה, חרמוני, תתחיל אתה, כן. יש פה בעיה גדולה, בסדר? א', אני לא יודע מי זרק או לא זרק, פעילי ליכוד או לא פעילי ליכוד. לא פעילי ליכוד. עד רבה. אבל אני אומר דבר אחד, ואתה תשאל את, אני מניח, אלי אלבג, ואני גם שמעתי משפחות אחרות של חטופים, וגם חטופות ששוחררו, הם יספרו לך, ואנחנו שומעים את זה בתקשורת, שהם סופגים דברים נוראיים, שהם בושה וחרפה. עכשיו, הדבר הזה, אנחנו לא יכולים להתעלם מזה. וכן, אני מצפה מכולם, כולם, כולל כולם, כולל כולם, כולל בקואליציה, כולל באופוזיציה, כולל שרים, לדעת ולהעביר חד משמעית שמי שמעז לתקוף משפחות של חטופים, או חטופים או חטופות, הוא פשוט בושה וחרפה. אנחנו חייבים להגיד את זה. תגיד, ראית שהפריעו פה לאבא של חטוף לדבר?
איפה הם הפריעו? שהם צעקו מבחוץ בכנס? כן. אז זה לא שהם הפריעו לאימא של חטוף לדבר, הם הפגינו מחוץ לכנס נגד כנס של הליכוד, אולי להזכיר את הנושא של החטופים. איזה כנס? הרמת כוסית לשנה. אבל למה אנחנו... עם משפחות חטופים? אבל אינו, למה אנחנו בתחרות פה? הרי יש פה בעיה... אני אגיד לך למה. אתה מדבר על מציאות... אתה מזהה את הבעיה? כי אתה חי במציאות מדומה. כי אני מראה לך סינק, שבה לא נותנים לאימא של חטוף לדבר, וזה עובר לך ככה, זה לא קיים. זה לא שהם לא נתנו לאימא של חטוף לדבר, שאמרו, אנחנו מפגינים נגד זה שאימא של חטוף תדבר. הם הפגינו נגד כנס בחוץ, ואתה לוקח איזשהו קטע מסוים שהיא הייתה בתוך החדר והם דיברו והם צועקים. למה? תראה לי את הספרי הזה, תראה לי שנייה, תראה לי את הספרי. תראה לי את ה... איך קוראים לו? אריה הספרי. זה הבן של שמואל וחנה, כן? בבקשה. תקשיב טוב. מאיזה פח זבל שלפו את אבא של אבינתן אור, שלא אכפת לו מהחיים של הבן שלו, מהציונות הדתית, לא משנה. זה בושה, זה בושה וחרפה. מה הבעיה? מה הבעיה של כולנו? חרמוני, מה, אני אגיד לך מה הוא אומר. ברור שזה בושה. יש פה משהו שלא קרה בעבר. תן לי שנייה, תן לי שנייה להגיד. תן לי שנייה להגיד. איכשהו, וזה מה שהוא אומר, הדברים שנעשים לא יפים כלפי משפחות חטופים, ואני אגיד משהו נורא, אני אגדיר את זה ככה, שמיכל פעילה נוהבת, זה תופס כותרות. וציוץ כזה, אם היה נכתב חס וחלילה, אני אומר על עיניו צגאוקר, היה תופס כותרות. וכשנועם דן קוראת לפורום גבורה, פורום קבורה, וכשזה נכתב ככה על דודו אביו של אבינתן אור, אבינתן אור, אתה פתאום מגיב לזה, אתה פתאום אומר, זה לא בסדר וגם זה לא בסדר. בטח גם לא ראית את זה. מה שאומר לך עינון, זהו, זה מה שאומר לך עינון, הוא שואל אותך למה אתה לא רואה את זה. ושני הדברים פסולים, ושני הדברים גרועים, וישב פה אלבג לפני, לדעתי, שלושה שבועות ישב בו, דיברנו איתו, ברור שזה מגונה, אני רק אומר למיכל פעילנים של העולם, תתייחסו ל... אין משפחות חטופים נכונות ומשפחות חטופים לא נכונות. כולם נכונות, ואם כותבים על אלה ככה, תפיצו את זה, ואם כותבים על אלה ככה, תפיצו את זה. ואז אני רוצה לראות, אגב, אני רוצה לראות אם מיכל פעילן תכתוב על זה, שזה כאילו, תראו את בוחרי השמאל כותבים על משפחות חטופים. כי כשהיא מציגה את מה שקרה, שם היא אומרת, בוחרי ליכוד או פעילי ליכוד. מה היא הייתה כותבת על הספרי? עינון, אני אוסיף, אני אגיד, וכמובן שזה בזוי ושזה לא בסדר, אבל במשך שנה ירקו כאן על שרים, הפגינו מחוץ לבתים של שרים, חסמו פה רחובות, פוצצו כנסים, הכל היה מותר בשם הפוזיציה, בשם המחאות נגד המחאה מהרפורמה המשפטית, הכל היה מותר, הכל היה בסדר, אז זה לא בסדר שמכים שוטרים, שיורקים על שרים, אני לא אוהבת לראות את זה לא מהצד הזה ולא מהצד הזה, אבל כשהכל... כל הדיון נהיה מהפוזיציה, זה פשוט נהיה מגעיל. לא, אבל... זה פרעות של בושה. שנייה, כן, בבקשה, איתמר. א', הדיווח שהכי מעניין אותי זה עם אלה שזרקו את הביצים האלה, נמצאים כרגע במעצר, ומתי יוגש נגדם כתב אישום. לא ברור למה הדבר הזה לא קורה. לזרוק סתם על מישהו שמדבר ברחוב ביצים, זה עבירה פלילית מאוד חמורה בעיניי, זה אלימות. לזרוק על אבא של חטופה, וזה בכלל לא משנה מי זה, אבא של אירי, אדם אהוב, הוא אדם מאוד מקרב, לפחות מההתרשמות שלי שאני יצא לפגוש אותו פה ושם. כן, אבל אם אני אנסה להסביר את מה שזימרי אמר, אנחנו לא קונים את הזעזוע. אנחנו לא קונים את הזעזוע. כולנו זוכרים מה עשו פה לדיצה אור. אנחנו זוכרים מגישים בתוכנית טלוויזיה, מעזים לתת ציונים לדיצה אור על איך היא מדברת. אנחנו זוכרים את אליהו ליבמן יושב באולפני טלוויזיה ואומרים לו, בפנים שלו. אתה מקריב את הבן שלך. אנחנו זוכרים מה עשו לנוער גמני, לא איזה כמה עבריינים ברחוב. אורי משגב, דן מרגלית, ועוד חברים כאלה מהאזור הזה, לנוער גמני. אז לא קונים את הזעזוע, ואנחנו גם יודעים שהזעזוע הוא לא רק מזויף, אלא שבדיוק לאנשים שיש את החוצפה להגיד לא רק על משפחות חטופים, על חטופים, דברים רעים באים להטיף לנו, לא קנינו. באנו מחונכים מהבית. אתה לא צריך לקנות, אתה צריך להזדעזע בעצמך. וכל מה שאמרתם פה זה אחד אולי הדברים הנבזיים בהיסטוריה של התקשורת הישראלית, שדווקא במקום הזה לסכסך אותנו. לא היית פה אתמול, אבל היה רעיון כל כך מרגש עם אחות של רומי גונן. כן. אבא של אח לי יודע שהיה רעיון מדהים. לא ראיתי אותו, אבל האבא של אח לי שזה היה רעיון מדהים. אז תראה. ועל הדרך כזה היא מספרת, אתמול הייתי בהתוועדות של חי אלול, המשפחות של החטופים בעצמם, ואני חושב שזה ממש רוב המשפחות, אגב, אלה שפחות בתקשורת, אבל הם במסע, הם מקבלות אהבה, מקבלות תמיכה, מקבלות
תפילה מכל העם, מכל העולם היהודי, ולקחת את זה ולהפוך את זה. כשהכל ברקע זה, זה חוזר למה שאמר אספרי. מהציונות הדתית. גם להורים של החטופים, זה לא רק שלנו לא אכפת מהחטופים, להורים של החטופים לא אכפת מהם, כי הם מהציונות הדתית, כי הם משיחיים. ורק לגבי פלשמן, מה שאמרת, שזה עברה פלילית חמורה, יכול להיות שמי שזרק את הביצים חשב שהוא ראה יותר מדי ערוץ 12 ו-13, וחשב שזה כמו קובה בת חול. לא, לא, כי אין הפרעה לסדר, איך זה? אין לך אפקטיבית. בלי הפרעה לסדר. גבירותיי ורבותיי, אם אתם רוצים לראות את שר האוצר שלכם, אפרופו הפסקת אש או לא הפסקת אש, ומה קורה בבורסה וכאלה, תהיו איתנו אחרי הפרסומות. תודה, תודה לכם, תודה. אוקיי, תודה שאתם איתנו. אנחנו הפטריוטים, עד 10:30, ועכשיו יש לנו את הכבוד להריח ולהגיד ערב טוב לשר האוצר של מדינת ישראל, השר בצלאל סמוטריץ', שלום. שלום ינון, ערב טוב. ערב טוב, וחייבים לפתוח בו בחיבוק ענק ענק למילואימניקים. אתה מכיר, אני כל פעם שאני אצלך אני פותח בזה, אבל מילואימניקים עם מספר תלת ספרתי של ימי מילואים, שהשבוע התייצבו שוב, והפעם לצפון. כדי להחזיר את הביטחון לתושבי הצפון, כדי להכריע את חיזבאללה, כדי להבהיר במזרח התיכון ומסביב לו שמי שמתעסק איתנו גומר, אז אתם אלופים, אתם על ראש שמחתנו, כמו שדאגנו לכם השנה, נמשיך לעטוף אתכם ולדאוג לכם, ואני קורא לציבור, פרגנו למילואימניקים, פרגנו לעסקים שמעסיקים מילואימניקים, פרגנו לבני המשפחות של המילואימניקים שנשארים בבית, לבנות הזוג, לילדים, להורים שתומכים, שמגבים, שאומרים עם ישראל חי, ינון. זה. יישר כוח. טוב, איך אתה מבין את האירוע היום של הפסקת אש, לא הפסקת אש? קודם ניצחון, אחר כך הפסקת אש. חיזבאללה, אני חושב, עבר את השבועיים הקשים בתולדותיו. נדמה לי שהוכחנו בשבועות האלה גם נחישות, גם יכולת וגם תחבולה. אסור לתת לו בשום פנים ואופן להתאושש. אני לא רוצה באופן טבעי להיכנס יותר מדי לפרטים. אני אומר לך שאנחנו רק בהתחלה. והוא ירגיש את נחת זרועה של מדינת ישראל, ואת נחת זרועה של צה"ל, ואת נחת זרועם של יתר גורמי הביטחון במדינת ישראל, ואנחנו ננצח אותו. וחיזבאללה לא יוכל לפגוע לא בתושבי הצפון ולא באזרחי מדינת ישראל. אני כבר חודשים, ינון, אומר שהגיע הזמן להטות את המאמצים מעזה, צפונה, לא כי סיימנו בעזה, אבל כי בעזה עשינו כבר את השלב המאוד מאוד חזק, וצריך להמשיך וממשיכים. המשיכים, לא יודע אם יצא לכם היום לראות תמונות מתל סולטן, אנחנו מפרקים את השכונה הזאת. ראינו, לא יישאר ממנה מקודם, כן. כלום. לא יישאר ממנה כלום. מה שעשו שם, רצחו לנו 6 חטופים. השכונה הזאת יישאר אבק ואפר, ולא רק ממנה. אנחנו ניכנס למערכה גדולה מאוד בצפון הרצועה. נתפוס שם את השליטה, נטהר את המקום הזה. סוף סוף, וגם פה אצלך דיברתי לא פעם, לא פעמיים ולא שלוש, ניקח אחריות על הסיוע הומניטרי כדי לייצר אלטרנטיבה לשלטון של חמאס. זה מקדם השפירה התודעתי הגדול ביותר, זה מה שיגדיל הכי הרבה את הסיכוי גם להחזיר את החטופים. עזוב שנייה הכותרות. אתה ואני דיברנו על זה פה לדעתי כבר מדצמבר או מינואר, הצורך לייצר מרחבים סטריליים ושצהל ישלוט בחלוקה של הסיוע הומניטרי, לקחת את זה מחמאס. אז אנחנו עומדים לפני מבצעים כאלה? אנחנו קרובים מאוד לדבר הזה, כולם כבר מבינים שזה נכון. תראה, יש בכלל, אני חושב שהתקופה הזאת, ינון, מאופיינת בהתפכחות גדולה. התחיל בשביל העשירי עם ההתפכחות אדירה. אתה יודע שאני דיברתי על לכבוש את עזה כבר לפני הרבה מאוד שנים. אני פתאום שומע עכשיו את האופוזיציה, את השמאל בישראל, מדבר על הצורך לכבוש חזרה, רצועת ביטחון. אלה שכשאנחנו התנגדנו לבריחה של ברק ב-2000 מדרום לבנון, קראו לנו הזויים ומשיחים, מחאו כפיים לארבע אמהות, כולם מבינים היום שכשאנחנו בורחים ומתחבאים מאחורי קירות וגדרות... צריך רצועת ביטחון בתוך לבנון? חד משמעית, חד משמעית. תראה, אני לא חושב שמישהו יחזור הביתה לצפון. תמיר מורג שלנו שידר הערב במהדורה שזאת הכוונה של ישראל להקים רצועת ביטחון. תראה, אנחנו לא יכולים, אתה יודע מה, זה לא מוסרי להחזיר את התושבים הביתה לצפון, כשיש תשתיות תת-קרקע של חיזבאללה, של כוחות רדואן, מטר מהגדר, 2 מטר מהבית שלהם. ובזה צריך לטפל. צריך לקחת את היכולות של חיזבאללה הרקטיות, צריך לקחת לה את האנשים, את הלוחמים, את המפקדים, את המפקדות, את המפקדות המודיעין שלהם, וצריך לקחת להם את כל התשתיות במרחב. תראו, אנחנו 11 חודשים עם רצועת ביטחון בשטח שלנו. אני חושב שבעניין הזה יש התפכחות גדולה, אז היא נכונה בעזה, היא נכונה בלבנון, אני מקווה שהיא נכונה ביהודה ושומרון, אתה מכיר את עמדתי, זו רצועת הביטחון של מרכז הארץ, כדי שכפר סבא לא תהיה חלילה כפר עזה,
ואנחנו חייבים, מה שאנחנו עושים בעזה, מה שאנחנו עושים ונעשה עוד יותר מזה בשבועות הקרובים בלבנון, צריך לעשות גם ביהודה ושומרון, למגר את הטרור, לקטוש את כל מי שמתעסק איתו, תומך בו, נמצא חלק ממנו, רק כך נחזיר את המעמד שלנו. אגב, כך גם נחדש ונחזק ונרחיב את הבריתות שלנו. את הבריתות שלנו עם השחקנים המתונים, עם הציר הסוני המתון במזרח התיכון. אז הולכים למהלך קרקעי בצפון? הולכים למה שצריך, כדי לפרק את חיזבאללה, כדי לשלול ממנו לחלוטין את היכולת. אני לא רוצה לפרט. אני אומר לך באחריות, הוכחנו. לא, אל תפרט מה ההחלטה, אני שואל אם התקבלה ההחלטה. הולכים לעשות לחיזבאללה את כל מה שצריך, כדי שהוא לא יתעסק איתנו, כדי שלכולם יהיה ברור שלא מתעסקים איתנו, וכדי שנוכל להחזיר את התושבים. אוקיי. תראה, אני רוצה להגיד להם מילה, כי אנחנו באיזשהו מקום חיים בשגרה. יש שתי אוכלוסיות במדינת ישראל שחוות את המלחמה הזאת 11 חודש. אלה הלוחמים והמפקדים בסדיר ובמילואים ובני המשפחות שלהם, ואלה תושבי הצפון, תושבי הדרום ברובם המוחלט חוזרים הביתה, גם הם היו גיבורים, החזיקו מעמד בנחישות, החזרנו אותם הביתה כפי שהבטחנו להם למציאות ביטחונית אחרת לחלוטין. אני אומר לתושבי הצפון, אתם אלופים ביכולת העמידה שלכם, בגבורה, בנחישות, בעוצמות, אתם נותנים לנו את הכוח, והנה, הגיע הזמן, אנחנו מטפלים בזה, ונאפשר לכם לחזור הביתה בביטחון מוחלט. אתה חושב שעד עכשיו ההתנהלות הייתה נכונה? אתה הזכרת מקודם שאמרת מזמן שצריך לטפל בצפון. אתה חושב שההתנהלות של בדרום לקח 11 חודשים, ועכשיו בצפון, אתה מרוצה מאיך שכל המלחמה הזאת מנוהלת? אני אגיד לך שלושה דברים ממש ממש קצרים. אחד, המעצב המרכזי של איך נראית המלחמה הזאת, זה לא מה אנחנו מקבלים החלטות עכשיו, אלא איך נכנסנו אליה. מה היה לנו, מה לא היה לנו, איזה גודל צבא, צבא היבשה שיובש לאורך שנים, איזה מודיעין היה, למה נערכנו. זאת נקודה ראשונה. עם מה שיש, אנחנו עושים הכי טוב ומנצחים. נקודה שנייה, אני חושב שבסך הכל הוקטורים חיוביים, ואתה מכיר אותי, אני לא היה לי, אני מגבה גם החלטות שאני לא מסכים איתן עד הסוף. יש דברים שחשבתי שאפשר לעשות אחרת. חשבתי שצריך להיכנס לרפיח הרבה יותר מוקדם. תראו כמה זה מקדם תודעתי חשוב, רפיח, תל סוטן, ציר פילדלפי שתפסנו אותו. חשבתי שצריכה להיכנס ללבנון כבר לפני 4 חודשים, זה היה נקודת האופטימום. אבל, וגם את זה אמרתי לך בעבר, אני לא חושב שאני יותר גיבור, או יותר נחוש, או יותר ימני מחבריי. יש כאן מערכת שלמה של שיקולים ושל אילוצים, ובסוף מלחמה זה ניהול סיכונים. ומאוד לגיטימי ששני אנשים שמסתכלים על אותה מפה מורכבת של שיקולים, של מה יש, של מה אין, של מערכות בינלאומיות, של יכולות, של שיקולים, ורוצים להגיע לאותה תוצאה. אני אומר, אתה יודע מה, בניגוד כאילו לאינטרס הפוליטי שלי. אני לא יותר נחוש מנתניהו ולא יותר מאחרים. אני קורא את המפה לפעמים אחרת, אני חושב שבניהול הסיכונים אני הייתי מקבל החלטות אחרת, ועדיין, הכיוון הכללי הוא נכון, ואתה יודע מה, אולי האמירה הכי חשובה במלחמה הזאת. נחישות, סבלנות ואורך רוח. אנחנו חיים בסביבה שמילת המפתח מה זה סבלנות. אם הייתי אומר לך, תן לי בתמונה אחת מה זה המזרח התיכון, זה התמונה של הבדואי, יושב באוהל עם הקפה ויש לו את כל הזמן שבעולם. יותר מדי שנים, אנחנו כחברת שפע מערבית, מודרנית, שרוצים כאן ועכשיו, לא הסכמנו לשלם את מחיריה של המלחמה. הגענו לאן שהגענו, אנחנו אגב משלמים היום ריבית והצמדה את הניסיונות לקנות שקט מלאכותי בהווה, אז ברחנו מלבנון וברחנו מעזה וניסינו לחשוב שאפשר להביא את המחבלים של אש"ף מטוניס ולתת להם לבנות אימפריה של טרור ביהודה ושומרון, עכשיו משלמים את המחיר. אוקיי. ייקח אז... כמה זמן שייקח, בנחישות, בסבלנות. אוקיי. אני אומר לך, אני רואה בחומרי המודיעין, האויבים שלנו משתגעים מזה. הם עוד חיים בתודעה של קוראי הקווי שנסעה להם, הם בטוחים שרק ניכנס לתמרון ונתחיל לשלם מחירים והחברה תתפרק. עם ישראל נפגין יכולת עמידה מופלאה. ועם הדבר הזה ננצח כמה שזה ייקח, כמה שזה יעלה. אז רק הפרק הביטחוני, אני רוצה לשאול, לסיים בשאלה שפתחתי איתה. איך אתה מבין את האירוע הזה עם ההפסקת אש בלבנון שהיה היום? יש מרחב תמרון מסוים, ואני אומר את זה לציבור, שצריך לתת להנהגה לתמרן בתוך אילוצים ומציאות מורכבת, אני אומר חד משמעית. המצפן ברור לכולנו. וכשיש ויכוחים, עושים אותם בתוך החדר, אתם מכירים אותי, אני כמעט לא מתבטא. כן חשבתי הבוקר שיש ערך להוציא את ההודעה שהוצאתי ב-8 ומשהו בבוקר. נגד הפסקת אש. כן, שוב, אני בדרך כלל לא מאלה שמדברים על המלחמה בחוץ. אם חשבתי, כנראה הייתה לזה סיבה, ועדיין יש מכלול שלם של שיקולים, קחו בחשבון, כל השותפים בממשלה הזאת, עם וקטור ברור, אנחנו ננצח בזמן השם. כי הבית הלבן יצא נגד נתניהו בערב, שזה היה מתואם, היוזמה להפסקת אש, הם לוחצים על להפסקת אש, אנחנו תלויים בהם בחימושים, אנחנו תלויים בלגיטימציה בינלאומית, בווטו באום. תשמע, לי מאוד קשה עם העמדה האמריקאית הזאת. 11 חודש חיזבאללה יורה על תושבי הצפון,
אנחנו בסוג של איזו הבלגה כזאת, כי אין ברירה, כי מרכזים מאמץ בעזה, סוף סוף החלטנו להיכנס למלחמה ולהראות להם את נחל זורנו, אז פתאום כולם נזכרו שצריך הפסקת איש. ועדיין, כן, מערכת היחסים שלנו עם ארצות הברית חשובה בתוך המלחמה הזאת, ואני חושב שאנחנו מנהלים את הטנגו העדין והמורכב הזה בצורה טובה. עד היום אנחנו מקבלים כמעט את כל מה שאנחנו צריכים, וכך זה צריך להימשך. אוקיי, טוב, בוא נדבר, שנייה, אני רוצה לעבור לכלכלה, בסדר? קודם כל, מס על קרנות השתלמות, יש דבר כזה? לא, מה זה מס על קרנות השתלמות? קרנות השתלמות צריך לחלק את החיים שלהם לשתי תקופות, השש שנים הראשונות, שבהם אתה, כן, הכסף הוא לא נזיל, ואחר כך. אנחנו שמנו כהצעה, ואתה יודע מה, היית צריך להתחיל גם משאלת מה קורה, אבל אני אענה לך לזה. אנחנו שמנו הצעה שאומרת שאנחנו נמסה מס רווחי הון, רק את הרווחים, את רווח ההון, בשנות הנזילות. אין סיבה בעולם שאם אתה שם את הכסף שלך בבורסה או בפקם, אתה תשלם מס רווח הון, אם שמת אותו בקרן השתלמות, בשלב שהיא כבר נזילה, לא תשלם מס רווח הון. אוקיי. כן. התשובה היא? התשובה היא שאני שמתי את זה כאחד הצעדים. תראה, אני רוצה לומר. אז הולך להיות מס על קרנות השתלמות? אני שמתי את זה כחלק מן הצעדים. אני מאמין בזה, אני חושב שזה נכון. אני רוצה, הולך להיות. ברשותך, אני רוצה, חלק מהרווחים. אני רוצה, ברשותך, לדבר. לא, אנשים שלחו לי שאלות בשבילך. אז אני רק, תן לי משפט. מה, אחרי שש שנים? תן לי, מאה שנה השביעית ועלה. תן לי דקה מקרו, ואז נצלול לפרטים. חצי דקה. להחזיק את הכלכלה הישראלית במלחמה הארוכה ביותר והיקרה ביותר בתולדות ישראל, זה אתגר ענק. וצריך לנהל אותו באחריות. אחריות אומרת מצד אחד, מדיניות מרחיבה איפה שצריך, המפונים, המילואימניקים, הניצולים, לשקם את חבל התקומה, כמובן הצבא, אנחנו נותנים לצבא את כל מה שצריך כדי לנצח, אבל גם לדעת לעשות את זה בצורה אחראית, לשמור על המסגרות הפיסקליות, לשמור על האמון של המשקיעים בכלכלה הישראלית, כי יש לנו אתגר ענק, לחזור מאוד מהר ממלחמה למסלול צמיחה מואץ. אני מאמין בכלכלה הישראלית. נכנסנו חזק, נכנסנו באחריות, אנחנו מנהלים את זה נכון, אבל כן, תקציב 25 יהיה קשה. ואני צריך להביא צעדי התכסות פרמננטיים של 2% תוצר, של 40 מיליארד שקלים, חלק בהוצאה וחלק בהכנסה. כולנו נרגיש את זה. אני רק רוצה לתת מילת התחייבות אחת. אני הולך להביא תקציב של אחדות. אמרתי את זה גם כאן לפני התקציב המתוקן של 2024 וצחקו עליי. תקציב של אחדות אומר שהנטל מתחלק על כולם, כולנו תחת האלונקה, אבל זה מתפזר כמו טל. כולם מרגישים, כולם תחת האלונקה, כי צריך לממן את המלחמה הזאת. מצד שני, אף אחד לא קם בבוקר ואומר, וואי, שחטו את כל הפרות הקדושות שלי, אני לא מסוגל. אנחנו ניגע בכל השכבות של האוכלוסייה, בכל החלקים של העם. אני לא חושב שמלחמה זה זמן עכשיו לקרבות, ימין, שמאל, דתיים, חילונים, הרי כל אחד רוצה שתקצץ, אבל במה שלא חשוב לו וחשוב לצד השני. עשיתי את זה נכון בתקציב 2024 המתוקן, קיבלתי, אני חושב, שבחים. אנחנו כממשלה קיבלנו שבחים מכל השחקנים הכלכליים, כך נעשה גם ב-2025. אני אומר לציבור, אנחנו נרגיש את זה, זה יהיה קשה, אין מה לעשות, זאת מלחמה, וכמו שהציבור הישראלי מגלה עמידות מופלאה בחודשי המלחמה הזאת, בכל הפרמטרים, אנחנו נצלח יחד גם את האתגר הכלכלי, נביא את הכלכלה הישראלית לחוץ מבטחים, נאפשר את מאמצי המלחמה בחזית, מה זימרי? לא, אתה מדבר רק על הציבור, שנייה, רי. אתה מדבר רק על הציבור, ואני מבין, אתה אומר את תקציב של אחדות וכל זה. אבל מלחמה זה גם הזדמנות לעשות מהפכות שלא עשו פה שנים. אנחנו מדברים על בנקים, אנחנו מדברים על מונופולים, וזה אנחנו לא רואים, בסדר? אז אני מבין שהציבור כולו... תם, סליחה, אל תגיד לא רואים. אני שר האוצר... רק שנייה. בנקים. אני שר האוצר הראשון בתולדות מדינת ישראל ששם מס מיוחד על הבנקים. כבר ב-23 שילמו 1.5 מיליארד, ב-24 מיליארד וחצי ישלמו בעזרת השם גם בהמשך זה אחד. 2, מונופולים. חוק מה שטוב, מה זה? רפורמה. 4 חוקים של מה שטוב באירופה, טוב בישראל, שאמורים לגרזן לחלוטין, ועברו 3 קריאות בכנסת, את כל הרגולציה והבירוקרטיה על יבוא ולפתוח כאן אוטוסטרדה, אין דרך אחרת לטפל ביוקר המחיה. תראה, השוק הישראלי... על מזון, נכון? בוודאי של מזון. חד משמעית, העברנו 4 חוקים. יהיה יבוא של ירקות, יהיה יבוא של ירקות. כל מה שמייבאים, מה שמשווק באירופה, יכול להיות משווק בישראל. במוצרי חשמל, בחומרי בנייה, במוצרי תמרוקים, במוצרי מזון, אפשר עכשיו אוטוסטרדה של יבוא. עכשיו תראו, אנחנו רואים את זה בכלכלה. תהיה דוגמה אישית של הפוליטיקאים בכספים הקואליציוניים, בתקציב. תשמע, קודם כל תהיה דוגמה ראשונה של הפוליטיקאים בהקפאות שכר. חד משמעית, ובסגירת משרדים, חד משמעית, למרות שזה לא מעביר הרבה כסף, אבל זה סיגנל. בכלל אני אמרתי, המגזר הציבורי תחילה, כן, אנחנו נקפיא, נעצור הקפאות שכר. רגע לפני שאנחנו עוצרים, אגב, אני מאוד השתדלתי לא לגעת בנטו של אף אחד. אז אני מקפיא מדדים במדרגות מס, אני מקפיא מדדים בקצבאות, אבל אף אחד לא יראה שהוא מקבל פחות כסף או בתלוש או בקצבה, כן, זה שוחק את הכסף. אין מה לעשות, אני לא יכול לראות. אני רוצה שאלה אחרונה. אם הייתי רוצה להיות פופוליסט, שלא לומר... לא, כספים קואליציוניים. מה זה כספים קואליציוניים? תנועות נוער, אתה בעד? איך? תנועות נוער, אתה בעד? בוודאי. יופי, אתה יודע שזה כסף קואליציוני? למה? מכינות דן צבאיות, אתה בעד? למה זה לא בבסיס? זה כסף קואליציוני, יפה. שינשין, אתה בעד? אז אני מציע בלי סיסמאות. טוב, הבנתי, אני רוצה שתי שאלות לסיום. כסף טוב יישאר, כסף לא טוב. זה, אגב, הכל ירד, וכולם ירגישו יחד. שר סמוטריץ', שתי שאלות לסיום. אחת, שטר של 200 שקל יבוטל או לא יבוטל? מה נסגר? לא יבוטל.
לא יבוטל. יפה. ושאלה אחרונה... מה אני עושה עם השאלה הזאת? אני בדרך כלל תמיד אומר את האמת. לא יבוטל. כרגע עמדת בנק ישראל זה שלא נכון לבטל אותו. אוקיי. יש לי שאלה אחרת, על השטר 200 שקל עוד 10 שנים, איזה רב ראשי יהיה בתמונה בשטר? זו השאלה שרציתי לשאול. באיזה רב, במי אתה תומך? קודם כל, ידידיה כתב מאמר יוצא מן הכלל. תראה, 30 שנה לא היה לנו רב ראשי ציוני דתי. רב שמשרת בצבא, שילדיו וחתניו משרתים בצבא, שמסתכל על מדינת ישראל ועל החברה הישראלית בתוך המבט, אתה יודע מה מותר לי לומר? של הציונות הדתית. יש כמה שמתמודדים. האתגר הראשון במעלה שלי, זה שאחרי 30 שנה שלא הצלחנו, נצליח בעזרת השם למנות רב ראשי ציוני דתי. יפה. אני תומך ברב מיכה הלוי, הרב של פתח תקווה, תלמיד חכם גדול, עוסק שנים בצורכי ציבור, אהוב על ציבור חרדי וחילוני ודתי וכולם. ואני אומר יותר מזה, הוא היחיד שיש לו סיכוי להתמנות כרב ראשי אשכנזי ציוני דתי. הגעתי להסכמות עם ש"ס, עם חב"ד, עם גורמים אחרים. אני קורא לכל מי שרוצה מתוך הגוף הבוחר, שסוף סוף, אחרי 30 שנה שלא זכינו, שיהיה לנו רב ראשי ציוני דתי, תצביעו okay. ברב אשכנזי. אז... כן, אני בסיכום עם אריה דרעי, ולכן אנחנו הולכים על הרב דוד יוסף ברב הספרדי, ועל הרב מיכה הלוי ברב האשכנזי. אגב, כך נראית שותפות. כך נראית שותפות שיודעת להתחלק, שיודעת לכבד את כל okay. בתי המדרש. אני לא בטוח שכל, שכל הציבור שלנו בעניינים, אבל נתת כותרת משמעותית מאוד. יהיה בעזרת השם ביום ראשון בערב, יהיו שני רבנים שיעבדו יחד באהבה, אחווה, שלום ורעות, יעשו הרבה קידוש השם, יעיבו את הדת ואת היהדות על הציבור הישראלי. אבל למה אתה תומך הפוך מהוועדה שלך? הקמת ועדה שמטרתה לבחור רב ציוני. והם חתמו גם. ליטל, ליטל, אני מאוד רציתי להימנע מהסיטואציה הנוכחית שבה יש שלושה מתמודדים בציונות הדתית. אגב, אנחנו כציונות דתית... אני לא רוצה להיכנס לזה, ליטל, אני לא רוצה להיכנס לזה. בדקה, אנחנו אלופים בלהתפצל. אגב, לכן 30 שנה לא היה רב ציוני דתי. מאוד רציתי שזה לא יהיה, ולכן ניסיתי, ביקשתי מהרבנים ליצור תהליך שהם מצליחים להגיע להסכמה. לצערי, הרבנים לא הצליחו. מבחינתי, שלושת המועמדים צדיקים, אהובים, ראויים ומוכשרים. אני לא הולך להיכנס ולחלק ציונים לרבנים, אני לא חושב שפוליטיקאי לא נותן תעודות יושר ולא שולל. טוב. הרב מיכה הלוי הוא היחיד שיש לו סיכוי להיבחר ולעשות טוב לרב. השר סמוטריץ', תודה רבה שבאת לפטריוטים. תודה גם לכם. שבת שלום. שעות טובות, רגע. שנה טובה. כתיבה וחתימה טובה. שנה של ניצחון. שנה של זקיפות קומה לאומית, של כבוד לאומי, של גאווה לאומית, של שקט, של ביטחון, של אחדות. חייבים, חייבים, חייבים. שנה טובה לכל עם ישראל. בעזרת השם. תודה. אמן. תודה, השר סמוטריץ'. בואו נתקדם עכשיו. תודה. השאלה אם יש מישהו שיכול להגיד ליריב לוין, די להחריב את מערכת המשפט באמצע המלחמה הנוראה בתולדות המדינה, ענך לזה. אתה יודע, פשוט ענך לזה. בתחילת הלחימה, ב-7 באוקטובר, אמרו לנו שיריב לוין יראה עם אבל, עם פנים אל הידיים, אני לא יודע מי אמר או מה אמר. יריב לוין בא להחריב באמצע מלחמה, תראה במה הוא מתעסק, את מערכת המשפט. בושה וחרפה. שכאן לא יצא. אוקיי, בסדר. יש לך מה להגיד על זה? כן, יש לי מה להגיד על זה. אני חושב שהכניסו את יריב לוין לפינה לפני שבועיים בבגץ, שהתערב לו בסמכויות של מי ינהל את הוועדה לבחירת שופטים. הביאו אותו למצב שהוא מרגיש שאפילו התפקיד הזה הפך להיות פיון של בית המשפט העליון. ומה שיריב לוין מנסה לעשות עכשיו זה להביע את התסכול שלו, שזה לא התסכול פרסונלי שלו, זה תסכול של ציבור גדול מאוד של אנשים שאין להם יותר אמון בבית המשפט העליון, וכך הוא מתנהל. אני חושב שמי שמחריב פה את בית המשפט העליון זה מי שלא מבין עד כמה בית המשפט העליון מותח את החבל עוד ועוד ועוד מול הרשות המבצעת ומול חלק גדול מהציבור. אגב, מה שהם עוד לא מבינים, להם מותר, כן? להם מותר. לליכוד אסור להרים כוסית לשנה החדשה, אבל לשופטים מותר לעשות יום כיף. כן, בקפצו בה, הם הולכים במתקנים הקופצים, במתקנים המתנפחים, כל שופטי בית המשפט העליון. ממש. רק להגיד... תראה לי רגע, שנייה, גרינצייג צייץ, יצאו לטיול משותף על חשבון יום עבודה שלהם, לכבוד אירוע פרידה מהשופט עוזי פוגלמן. האירוע יכלול סיור מודרך במערות בית גוברין, סיור ביקב, טעימות יין, הרצאה שהכותרת מה זאת אהבה, ואף פעילות חווייתית עבור השופטים בבית הספר להבטחה של משמר בתי המשפט, ובסיומה ארוחה חגיגית עם בני ובנות הזוג של השופטים. כן? מה אתה אומר, זימרי? איפה קיפצו בה? לא יודע, האמת לא... לא, חשוב זה היה... הייתי לדבר על לוין. אפשר גם להיות מוזמן את ההרצאה? די, התקדמנו. די, נגמר. התקדמנו? לוין מאחורינו. מאחורינו כבר. תודה לך, אבל אנחנו רצים קדימה. כן, בבקשה, אדוני. לא, אני לא מסכים עם חברי פה, אני חושב ש... אתה גם על לוין. מה? עברנו? עברנו. אז יאללה, אז נסתפק בזה שאני לא מסכים. יש לנו עובדים נורא נורא... באמת, אני ברצינות אותך עכשיו. הם עובדים נורא קשה, הם עובדים מהבוקר עד הערב. הם עכשיו נמצאים במחסור של שופטים.
אני מפרגן להם. תגיד לי, אתה רואה את חברי הכנסת והשרים יוצאים לקפצובה וככה היו... והגברת רוזוליו, רוזוליו, כן, הייתה, לא הייתה הולכת עם הזמבורות, כן, דבר, בבקשה, זה אמריקה, מה שרצית. לא, אני רוצה להגיד, לחזק אותו, כי הם עובדים נורא קשה. כי אתה יודע כמה קשה לעבוד שאין לך מקצוע באמת? מה עכשיו? מה אני צריך להחליט? זה סתם, זה מה שאני אומר, אנשים בלי מקצוע יוצאים ליום כיף. מה אתה רוצה מהם? תן להם לאלון. זה לא נכון, זה לא נכון. זה לא נכון, דרך אגב, יש דבר כזה. אין דבר כזה. זה מקצוע מאוד רציני וחבל מאוד שהפכו אותו לפוליטיקה. ואנחנו צריכים להביא שופטים ואנשים שיחזירו את המשפט. קודם כל, לכבוד... זה כמו שיש לו עיתונאים אובייקטיביים. אני מצפה מדוקטור לכבד פרופסור כשהוא אומר משהו. אין מקצוע כזה. טוב, רק שתדעו. רק תשימו לכם ביומן שהתנועה לאיכות השלטון שוב פנתה, כן, שוב פנתה ליועצת המשפטית לממשלה בדרישה להוציא את ראש הממשלה לנבצרות. הרקע לפנייה, על רקע המצב הבלתי אפשרי בראש הממשלה נתניהו, מנהל את המדינה בזמן מלחמה, ובמקביל מתכונן לשלב ההגנה במשפטו הפלילי. רק שתדעו, כן, כאילו, עולם כמנהגו, הם ממשיכים, ממשיכים בתוך האירוע. אגב, יש סיכוי שהיא תקבל את הדבר הזה. רק שתדע שההטרלה הזאת, שבוע הבא זה עתירה לבגץ, ועוד שבועיים זה דיון בבית המשפטים. ברור, מיצוי הליכים. השלב הבא, זה כמו שעם ערוץ 14, השלב הבא זה שאומרים שהוא עושה פשעי מלחמה ופשעים נגד האנושות, ופונים להאג, זה כבר קרה. תראה לי את השקמה היומי, בבקשה, תודה. אני רואה הרבה ערוץ 14. בצורך העניין, איך שמדברים עלייך בערוץ 14, אל מול ראש הממשלה, הבן אדם ש... שולט עלינו, על המדינה הזאת, שנים על גבי שנים, שתחתיו החמאס בנה את עצמו. זאת השיטה, וזה לא אמירה כללית, זאת תוכנית עבודה. זאת המשוואה. זאת תוכנית עבודה, תוכנית עבודה אגב שעבדה לא רע ואולי עוד עובדת, אבל כשאתה מסתכל על הדברים באורך הזה, אז בסדר, נו, אז הוא צריך לעשות את זה. עוד בורג שהסתובב בעוד גלגל שיניים במכונת הרעל, עכשיו זה מכוון אליי. זה לא נעים, אבל התמונה הרחבה, אתה מבין שזה גם, זה כמעט, זה כאילו הכי אישי, אבל זה לא אישי. הכי מצחיק בכל הקטע של הגברת ברסלר, שהיא מדברת על מכונות ועל ברגים. זאת אומרת, היא מדברת, כאילו, זה כמו איזה סייבור כזה, כן, שמדבר. תסתכלו סרטון שהיא הוציאה לפני שבוע. זה לא יאמן. זה מכונת רעל. תסתכלו איך נראית מכונת רעל, בבקשה. מעצרים פוליטיים אלימים וסימון התומכים בהשבת החטופים כמתנגדי משטר, מבהירים את התמונה ומחדדים את הפערים. מצד אחד, ממשלה כהניסטית שטיפחה את החמאס כנכס, ועבורה השבעה באוקטובר ומה שקורה מאז זה נס. ממשלה שמקריבה את חיי החטופים וחיילי צהל על מזבח שרידותה הפוליטית. מהצד השני, הרוב המוחלט של אזרחי ישראל. ההבחנה בין דמוקרטיה לדיקטטורה מעולם לא הייתה מוחשית כל כך. המחיר היומיומי קשה מנשוא וכואב. הוא זה שמחדד את ההבחנה ההכרחית בין אור לחושך. וואו. היא מדברת על מכונות. זה לא אנושי הדבר הזה. זה נשמע קצת מכונה, זהו. כן. זה AI. זה לא AI, זה דרך כאילו... אינון, זה AI. אני רק אגיד שה... אני מזה AI כשאני רואה AI. הפודקאסט שראינו אותו, אני לא יודע אם אתם זוכרים, זה הג'רמי פוגל הזה, זה פודקאסט הדיקה. סוכות. זה אלה שהביאו את צבי סוכות, הוא יצא טוב מדי, אז הם לא שידרו. אני רק מזכיר, כנראה שיצא לו משהו. כנראה, בדיוק. אגב, אירוע עוד מעניין, יש בחורה בשם טלי ליפקין שחק בגלי צהל, ותקשיבו איך היא פותחת את התוכנית שלה, יש לה תוכנית, כן, יש לה תוכנית יומית לדעתי, תקשיבו איך היא מדבר, מה היא אומרת, שימו לב, בבקשה, שימי את זה בבקשה. הדף ה-354 בפרק הבלהות, בסיפור הישראלי המפואר, עתיר הגבורה, התבונה והמס, הפרק המאיים לפורר את הסיפור, להופכו לאות מתה, ישראל במלחמה בשלל זירות של חוץ ופנים וביניהן במלחמה על נשמת אפה. היום ה-354 למלחמה, אנחנו מתחילים. אופטימי כזה. בסדר, זה מותר גם לאנשים לא להיות אופטימיים. יש על זה, בואו, תקשיבו. זה לא שלא קרה פה משהו בשבעה לאוקטובר, נכון? קרה פה משהו שהוא היה אסון הכי גדול. כן, אני מדברת כאילו אנחנו רגע לפני התפרקות טוטלית. אז לא, חס וחלילה, אני משדר, אנחנו, חס וחלילה, בואו, אנחנו במלחמה, שהיא הייתה מחדל נוראי. הפרק המאיים? מה היה הפרק המאיים? אני רוצה להסביר משהו, בסדר? לפורר. במלחמה. לפורר? לפורר אותו? אנחנו במלחמה מול אויבים אכזרים. אני חושב שיש פה אחריות אגדירה לממשלה, אולי על זה אנחנו נריב. אבל אני יכול להבטיח דבר אחד, המלחמה הזאת, מדינת ישראל, תצא עם ידה על העליונה, כי אין לנו שום ברירה אחרת. זה גלי צהל. כן. צהל. זה גלי צהל.
זו התחנה של הצבא שכרגע נלחם. תסביר לי איך בתחנה של הצבא שכרגע נלחם יושבת מישהי שנשמעת כאילו היא על הקצה של מצדה ועוד שנייה קופצת. תגיד לי, אין אחריות לזה שתשדר? לא, זה מסרים של חיזבאללה, שאנחנו לקראת השמדה. זה מסרים שאנחנו מתפוררים. אבל בוא אני אגיד לך, גם אם נתפורר, נהרס, נחרב ואטום וכולם ינצחו אותנו, הדבר היחיד שישאר זה המבנה ביהודה הימית של גלי צהל, בו טלי ליפקין שחק תמשיך לשדר. כי את זה גם תבוסה במלחמה לא תעצור. טוב, הדבר האחרון שאני רוצה להראות לכם מהמחאה, גם אגב מהמחאה, זה תשימו לב מישהי מהמחאה מול הבית של ניר ברקת, מה היא מספרת? אני חושב שכדאי לכם לראות את הדבר הזה, גבירותיי ורבותיי, שימו לב, להדק חגורות, כן. יש לנו מחאה סודית, מתכנסים, מתכנסות, כמעט כל ערב, ושרים בציבור לניר ברקת ומשפחתו. זה התחיל בשבת אחרי השביעי באוקטובר, עומדים עם שירונים, שני סופרנים ובס, ושרים שירים עבריים יפים. הייתי רוצה שהוא ישמע ויגיד, אוי, הם מזכירים לי עד כמה מדינת ישראל הייתה יכולה להיות מקום הרבה יותר טוב. בואו נחזיר את החטופים, בואו נפיל את הממשלה ובואו נעשה פה טוב. זה מאוד פשוט. וואי, תקשיב, אתה יודע משהו? אני חייב להגיד לך משהו. זה לטמה. אני חייב להגיד לך על זה משהו. אני מביא ההזדהות עם הגברת הנכבדה הזאת. אחד הדברים שאומרים לי הכי הרבה זה למה אני אומר את הדברים הכי... אומרים לי קיצוניים, אבל לא נעים לי להגיד את זה. את הדברים הכי מרחיקי ללכת כשיש לי חיוך על הפנים. עכשיו, פעם אני הראשונה שאני רואה כמה זה בלתי נסבל. זה נצח את הקנת רכה, ערב יום מדהים. טוב, בסדר. אגב, היא סופרנו בס. משעשע. עכשיו אני רוצה להראות לכם ככה. תדעו לכם שסתם הכפישו את הצבא על דברים שהוא עושה בעזה. הוא מאוד מתחשב במה שקורה בעזה. הוא עושה דברים נפלאים בעזה. תשימו לב, בבקשה, סרטון שהגיע היום. בבקשה. מי אמר שצהל לא צבא ערכי? איזה יופי. צהל מקשט את עזה לקראת אחת. טובים בלימדי ישראל. עזה מתכוננת לראש השנה. ראיתם? שמים דגלים. יפה. משקיעים בעזה, שיהיה יפה. אני מחכה לעתירה, למה לא שמים דגלי גאווה בעזה בשבוע הגאווה בעצי פילדלפי. אגב, מישהו מהקהל רוצה להגיד משהו? יש פה איזה מישהו... אתה, בבקשה, אדוני, כן, תגיע. למה לא? תנו לו כפיים, תנו לו. בואו נראה מה הבן אדם אומר. מה הבן אדם, מה המסר שלו לאומה. ערב טוב, כן. מה שלומך? מה שמך? תודה רבה, אפרים, משל. מאיפה? קריית מלאכי. קריאת מלאכי, יישר כוח, כן. אני עם ידידי ממודיעין, אלי קטשבילי. בסדר גמור. מה שאני רוצה להגיד זה קלישאה, אבל יש מלחמה שמביאה לשלום, ויש שלום שמביא למלחמה. אני דוגל בלחנך את הילדים שלנו מעכשיו רק למלחמה, כי אנחנו מוקפים עם אנשים שרוצים לרצוח אותנו. לא יכול להיות שנחלך את הילדים שלנו לשלום. אין דבר כזה. וכל העם צריך לקום לזה. הרוצה שלום מכל למלחמה. נכון. תודה רבה. ידידה שלי... יישר כוח, אין לנו זמן. ידידה שלי... כן. לא, אין לנו זמן. אחרי אוקטובר, אמרה שיש שלום, ואני תקפתי אותה. כן. אמרתי לה, לא, אני רוצה רק מלחמה. אוקיי. לחלך את הילדים שלנו למלחמה. שכוח גדול, יישר כוח, תודה. תיזהר בבקשה שלא יהיה לי פה מלחמה אחרי זה עם הביטוח. בסדר גמור. תודה רבה. ישיבת רמזון. עד שתהיו בני 18 לא יהיה שלום. ישיבת רמת גן עשתה אתמול אירוע מרגש מאוד לקראת הימים הנוראים של שירה. תראה לי קטע מזה בבקשה. ישיבה תיכונית רמת גן. הרב הלל פלאי, מדהים, זה אירוע ש... כן, הייתי שם, אירוע מרגש מאוד. אני אגב צילמתי. לא נספיק לפיד ללי היום. נראה לי שערי שמיים פתח, מה אתה אומר? טוב, זה גם מספיק. מספיק? הוא קצר? תן לי לפיד ללי, תן לי לפיד ללי, תן לי לפיד ללי. המטרה של האירוע הזה, אני אומר שוב, אני לא מוכן להפוך את זה לא למריבה אישית ואפילו לא למריבה פוליטית. אני מעדיף לנהל מריבה פוליטית. יפה.
יפה. אוקיי, בסדר. ועכשיו עדי גביסון עם פרשת השבוע, הובאה עלינו, בבקשה. ניצבים, לא? אתם ניצבים היום כולכם, לפני השם אלוקיכם. ראשיכם, שבטיכם, זקניכם ושוטריכם, עומדים זקופים, זכאים בדין, כל השערים פתוחים, ומחכה לכם. פרשה אחרונה, לפני ראש השנה, שומעים את השופר, תתכסה הלבנה, זו ברית לדורות, השכינה אף פעם לא עזבה, הנסתרות להשם אלוקנו, והוא יבוא מתוך אהבה. לא בשמיים, היא לא רחוקה, לא מעבר לים. הדלת פתוחה, תנסה גם אתה, בוא תהיה בן אדם. מה שהיה היה, העיקר להתחיל מההתחלה. נבוא נקיים, כוחות מחודשים, תפשין ויהי, שנזכה לשנת גאולה, צ'אבס. אוקיי, אוקיי, ניצבים וילך. גבירותיי ורבותיי, תם הטקס, תודה ליותם זמרי, תודה לאיתמר פליישמן, תודה לדוקטור יעקב בן שמש, תודה לידידיה מאיר, תודה לליטל שמש, תודה לרן חרמוני, תודה לקהל שהגיע לאולפן, תודה לצופים בבית, אנחנו בעזרת השם ניפגש במוצאי שבת קודש בתשע, חזרנו לתשע.